זו שאלה, ותגיד לי כשאנחנו יכולים להתחיל. אני רץ. אוקיי, מצוין. טוב, ברוכים הבאים לפאנל הגנה עצמית וחשיבותה על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אני מאוד מעריכה את זה שהצטרפתם אלינו היום. האתוס המכונן, או אחד מהאתוסים המכוננים של מדינת ישראל, הוא לעולם לא עוד. אבל עוד הרבה לפני השביעי באוקטובר, היה אמור להיות לנו מאוד מאוד ברור שאנחנו נכשלים ביצירה של המערכת, שמסוגלת באמת להבטיח לנו שלעולם לא עוד פוגרומים, לעולם לא עוד טבח, לעולם לא עוד אלימות שרירותית שמופנית כלפי יהודים בלי סיבה. אנחנו לא שם בכלל. אני חושבת שמה שהשביעי באוקטובר חשף יותר מכל דבר אחר, זה את הקשר ההדוק בין הריכוזיות של החשיבה שלנו ספציפית לגבי הדבר הזה, והכשל. זאת אומרת, אנחנו יצאנו לכאורה מהגלות, אבל היא לא יצאה מאיתנו, ואנחנו עדיין מחנכים דורות של ילדים שמישהו אחר אחראי, מישהו אחר אחראי לביטחון שלהם, מישהו אחר אחראי לשלום שלהם, מישהו אחר אחראי. מגיל 0 אנחנו אומרים לילדים לא להרביץ, שזה מצוין, כי אלימות זה רע, אבל אנחנו גם אומרים להם שאם מישהו פוגע בהם, הם צריכים לחפש את הגננת, את המורה, וזה לא נגמר בגן או בבית הספר, זה ממשיך, אנחנו אחר כך מחפשים את הממשלה, את שר הביטחון, את השר לביטחון פנים, את מישהו אחר אחראי על ההגנה שלנו. זה לא מתאים לתמונת האיומים שלנו, והאמת היא שזה פשוט לא מתאים לאומה שוחרת חיים. בגלל שהצבא שלנו בסופו של דבר מורכב מהרבה מאוד אנשים, שחושבים שמישהו אחר אחראי, והממשלה שלנו מורכבת מהרבה מאוד אנשים שחושבים שמישהו אחר אחראי, וכמאמר הנשיא המפורסם, the buck never stops, אין אף אחד שאמור לעצור, והקטע של אומה חזקה זה שהיא חזקה עם כל אחד ואחד מהפרטים בה, הוא בעל חוסן נפשי ותחושת סוכנות ומסוגלות והגנה, ואם יהיה לנו את זה, אז אנחנו נוכל לעמוד בהבטחה ולהשאיר לילדים שלנו מצב יותר טוב ממה אנחנו יורשים. ואם לא יהיה לנו את זה, אז אירועי שומר חומות והשביעי באוקטובר הם העתיד שלנו, ואנחנו חייבים למצוא דרך לעצור את זה. הכי קל זה להגיד שהממשלה, השב"כ, הבג"ץ, מישהו אשם. והקטע, וזה חלק ממה שאנחנו רוצים לעשות היום, וזה ממוקד הפאנל שלנו, זה שחלק גדול מהפתרון הוא להתחיל לחשוב במונחים של אחריות ולקיחת אחריות. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להתחיל לשחרר את החסמים ללקיחת אחריות במדינת ישראל ולהניע תהליך, ולכן הפאנל כל כך חשוב. מעבר לעובדה שכפי שכולכם יודעים אנחנו מציגים היום חוק שאמור לשנות את הסביבה החוקית, תאמינו הוא לא חוק וזה נורא קשה יהיה להעביר אותו, זה החלק הקל. החלק היותר קשה זה כשאנחנו נשכון בלבבות וכשהרעיון הזה ישתלט על שיטת החשיבה של כל אחד ואחד מאיתנו, וחלק גדול ממה שאנחנו רוצים לעשות בפאנל היום, ופה אני מעבירה את המושכות לתמיר, זה את זה, זה להניע את השיח הציבורי הנדרש כדי לעשות את זה. מנהלות, בגלל אירועי התקציב, יש לנו 2 חברי כנסת שאמורים להשתתף, ואנחנו נעשה את זה בזום, והלוז יהיה פחות מסודר ממה שהייתי רוצה, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו ללוז ההצבעות שלהם. לכל אחד מהדוברים הוקדשו בין 15 ל-10 דקות, אנחנו מבקשים לתת להם את האפשרות לשטוח את משנתם, ושתמיר לא יצטרך להיות השוטר, כי אני בטח לא מתכוונת להיות, אני מהמפריעים בדרך כלל, אז בנימה אופטימית זו, מעבירה את השידור לאולפן. טוב, אז בדרך כלל כשמדברים על הגנה עצמית, מדברים על הגנה עצמית בנשק, אבל אנחנו היינו רוצים גם בעזרת אלוף במיל' עוזי דיין, שכאן איתנו, לנסות להבין את החשיבות של הגנה עצמית. ללכת מכות, אתה אומר. גם? לא. לא רק הגנה עצמית בנשק, נקרא לזה בנשק פרטי, בנשק ברישיון ממשרד לביטחון לאומי. גם ברמת הפרט, אבל גם אנחנו רוצים לדבר על זה באופן כללי, בהקשר של משמר לאומי, בהקשר של כוחות צבא. יושב איתנו היום גם הסמג"ד שלי, נעמן, שבעצם אנחנו חלק מאוגדה, גם אני וגם נעמן ועוד רבים וטובים, חלק מאוגדה חדשה שצה"ל מקים, שאני מקווה מאוד שהנשקים של אותה אוגדה יהיו בבית ולא יהיו
בצבא, ואז במקרה של הקפצה, בין לאירוע שאנחנו צריכים להיות מופעלים לזירה כזאת או אחרת, או בין להגנה לבית, אז ההקפצה היא הרבה יותר מהירה, הרבה יותר אפשרית. אז יתחיל בדברי פתיחה אלוף עוזי דיין. למי? בבקשה. תודה, לכבוד הוא לי. תתחיל. אני אשמור לך על הזמנים. אתה כן תהיה שוטר. שלום לכולם. תראו, אני אשתדל להיות מעשי, כיוון שכבר קיבלנו את התפיסה בתיאוריה, וכיוון שלא נראה לי שאני צריך לשכנע פה אנשים יותר מדי בחשיבות העניין וכולי, אז בואו נשתדל להיות מעשיים. קודם כל, היהדות כידוע התחילה, אני מעדיף להתחיל מהבא להורגך השכם להורגו. פעם התלבטתי בשאלה למה אומרים הבא ולא הקם, מה הוא צריך לבוא עד אליך, אפשר לפני זה. ואכן ראיתי מהבבלי בכלל, הסבירו שזה במחתרת. זה מספיק שבא אליך גנב בלילה הביתה, בניגוד למה שקורה אצלנו לפעמים. אז מותר וצריך להורגו. יש לנו בתנ"ך את דוד ושאול, שבהם בעצם נמתחת ביקורת על דוד למה הוא לא הרג את שאול. ויש לעומת את עשהאל ואבנר בן נר, שנמתחת ביקורת למה הוא כן, ולמה הוא לא רק פצע אותו, וכולי וכולי. ובמשך הזמנים גם נהיה כל הסיפור, האם זה חובה או הצדק. אפילו ראיתי פעם איזה פירוש שהבא להורגך השכם להורגו, זה בכלל היצר הרע, שהוא בא להורגך ואתה משכים וממלא מצוות וכולי וכולי. וזה. כמובן שיש תמיד את השאלה מה זה הגנה עצמית, זה עצמית, או זה מה עם החבר שלי, הוא גם עצמי, אבל אני חייב גם להציל חיים של אחרים, בעיקרון היהדות כן. וככה התחילה סיפורי המכה המקדימה. אגב, היה פעם ויכוח יפה, מי זה היה? גדי איזנקוט, שאמר, איך הוא אמר? הצבא לא יכול לדבר בסיסמאות. דווקא הצבא הכי מדבר בסיסמאות, עצור סיסמה. אבל הוא אמר לו, ומה כל ילדה בת 14 שיש לה מספריים וכולי. בקיצור, במקום להבהיר את העניין, אז סיבך אותו עוד יותר עם דוגמאות. ואני אז באותה תקופה, הדבר שהכי הרגיז אותי היה המילה לנטרל. אני לא מבין מאיפה בא הקשקוש הזה. אני אספר לכם סיפור שתבינו כמה הוא בעייתי לדעתי. אני הלכתי להעיד במשפט של אלאור עזריה. פעמיים. לא, פעם אחת. בתור עד הגנה, לא הכרתי את אלאור אז, לא מכיר אותו היום, אבל נראה לי כל העניין לא בסדר, ובעיקר שעושים מזה משפט ציבורי וכו'. כלומר, עושים איזה סוג של משפט ראווה. והיה לי איזה, כן, חילוקי דעות עם השופטת, עם כבודה, כי אני אמרתי באיזשהו שלב, בעיקרון מחבל הוא בן מוות. אמרה לי, אלוף דיין, מה זה בן מוות? תמיד צריך להרוג אותו? אמרתי לה, כבודה, גם את אומרת סוף גנב לתלייה, ואת לא תולה ילדה בת 4 שלקחה סופגניה. אבל ככלל, התשובה היא כן. ואז היא אמרה לי, אלוף דיין, חוששתני שאתה לא מבין על בוריין את הוראות הפתיחה באש. זה אהבתי. אמרתי לה, כבודה, יש בינינו הבדל קטן. אני כתבתי את הוראות הפתיחה באש, זה את זאת שמפרשת אותם, ויכול להיות באמת שלא כתבתי אותם מספיק טוב. אבל אצלי לא מופיעה המילה לנטרל. אין דבר כזה, אני לא מבין מה זה, אז אני אגיד לחיילים שלי שיבינו מה זה. ומכאן זה התגרש, יצאתי החוצה, עיתונאי אחד אמר לי, אלוף דיין, אתה היית מקבל אותי ליחידה, אתה היית מקבל את אלאור עזריה ליחידה שלך? אמרתי לו, גם אותך לא הייתי מקבל. אבל אם אתה רוצה משהו שקשור למשפט, מה היה קורה אם היה דבר כזה ביחידה? הוא אומר, אני מכיר אתכם, אתם תמיד עם התחקירים שלכם, הייתם עושים תחקיר. אמרתי, נכון. ומה היו שואלים בתחקיר? הוא אומר, האם הוא ירה ברשות או לא? אמרתי לו, לא. שאלה ראשונה הייתה, איך זה שבא מחבל להרוג?
ירו בו, ושהוא נגע ברצפה, הוא עוד לא היה מת. זאת הייתה השאלה הראשונה. למה צריך לבדוק אחר כך אם הוא מת, אם הוא לא מת? הוא אומר, טוב, אז השאלה השנייה. אמרתי לו, השאלה השנייה הייתה איפה היה המפקד שלו. ואז הסתבר לי שחלק גדול מהאנשים מחוץ לצבא ובצבא לא יודעים שהוראות הפתיחה באש זה לא הסיפור האולטימטיבי. מותר לעבור על הוראות הפתיחה באש? ודאי שמותר. בכל משימה. הפקודת משימה גוברת על הוראות. אנחנו לא הלכנו ללוב להרוג את אבו ג'יהאד כי הוא איים עלינו עם קלצ'ניקוב, אלא כי הוא בן מוות. ולכן הוראות המשימה הזה, המפקד של אלאור עזריה עמד למשפט או לא? תשובה היא כן. והוא יצא אשם או זכאי? מי? מ"פ? כן. גם יצא אשם וגם הרחיקו אותו מהתפקיד. למה? כי הוא לא עשה את התפקיד שלו. אבל עשו את זה במשפט משמעת, בדין משמעתי, אז אף אחד לא יודע על זה, כמובן. המג"ד והמח"ט קודמו. מה? המג"ד והמח"ט קודמו. אני עד המ"פ בדקתי, לא יודע, יכול להיות. ולכן יש פה נקודה עקרונית, והיא, אחד, יורים בעיקרון על מנת להרוג, אלא אם כן יש מצבים מאוד מיוחדים. גם לרוב אלה שיורים צריכים להיות מאוד מאומנים בשביל לראות בצורה אחרת. ותכף נגיע לזה, רק נאמר, עכשיו נתחיל את העניינים המעשיים. קודם כל, מתי אתה הורג את הבא להורגך? אתם מכירים שהילדים תמיד אומרים, ילדים, מי התחיל, מה היה, מי נתן, מי זה, מי הרים יד, אז יש שני דברים. אחד, עשיתי לו ככה, היד שלי ברשותי, אתה ידוע, ואחד עוד יותר יפה. פעם איזה מישהו, ילד אמר לי, אני ראיתי שהוא הולך להרביץ לי, אז אני קודם כל החזרתי לו. במידה רבה, הסיפור הזה של ההגנה עצמית והוראות הפתיחה באש, הסיפור של קודם כל החזרתי לו. אז באיזה מצב אתה קודם כל מחזיר לו? ברגע שאתה משתכנע, אתה לא צריך לחכות שיראו בך, יראו בחבר שלך וכולי, ויש גם אחרי. מתי הבא להורגך הפסיק להיות סכנה? היו הרבה פעמים שראיתי פתאום בצבא, ההוא זרק בקבוק תבערה וברח. אז מה? אז מה? אז הוא ייקח עוד אחד ויזרוק אותו אחר כך? הדברים האלה צריכים להיות הרבה יותר ברורים, ומה ניתן לעשות בעניין? לשאלות זה. אחד, שיהיו מה שיותר נושאי נשק. אני השתכנעתי בזה סופית, כי אתם זוכרים, היו ויכוחים, זה טוב לא טוב, שהבנתי, שגיליתי מי המדינה בעולם שיש בה הכי הרבה נושאי נשק פר קפיטה, שהנשק אצלם בבית. אני מדבר על רובים, לא על אקדחים. שוויץ? שוויץ. למה? כי בשוויץ... כל העם במילואים. לא כל העם, לא להגזים, אבל כל מי שבמילואים חייב שהנשק, האפוד, התחמושת, יהיו אצלו בבית. ולא הרגו שם אלפי נשים כל שבוע וכולי. ולכן השאלה המרכזית, אני חושב שצריכה עד עכשיו אני עסקתי באנשים שהם בעצם חיילים. הסברתי גם פה מה צריך לשנות. אבל השאלה העיקרית היא, מה הוראות הפתיחה באש לאזרח? א', הרוב לא יודעים את זה, למרות שכן באימונים הזה שעושים לבעלי אקדחים וזה, כן חוזרים על זה וכולי. ולכן זה נכון גם לאזרח וגם לגבי אזרחות. זאת אומרת, מילואימניק שהוא באזרחות, אז מה, הוא אזרח? כן, אבל לא בדיוק אותו דבר. לכן המאבק העיקרי שאני עשיתי בו היה שכל המילואימניקים הלוחמים, הנשק שלהם יהיה בבית. לגבי זה, התשובה היא כן. כולם. זה לא רק כולם, זה בפיקוד מרכז עכשיו, זה בפיקוד צפון ופיקוד דרום. אבל המאבק הזה עוד לא הצליח. הצליח מאוד. למה? כי בפיקוד מרכז יש כבר יותר מ-7,000 רובים בבית לחיילים. אני יודע, כי אני מטפל כל שבוע בשאלות החכמות, אחר כך של למה אני צריך כל חודש להראות את זה לנשק.
אז הצלחנו לשנות את זה, הורדנו את העניין הזה, אתם מבינים? כל חודש הוא ילך להראות את ההובל הנשק, שישקשק בו פעמיים ויגיע לבלבל לי במוח וילך הביתה. ויש אפילו איזה פטנט עם זה ירוק, איך קוראים לזה, נאמן? שאתה צריך לשלוח פעם בשבוע תמונה שלך עם הנשק. כן. יש כאלה שעושים, אז מראים לפלסטינים, איפה הכספת, איפה הנשק. זה פחות בעייתי. זה אחלה. אני אמרתי לראש הטל, אמרתי לו, ינקו, אתם מלמדים לשקר. אני הייתי עושה בוק ושולח כל שבוע, נכון? אני לא הולך להצטלם כל שבוע עם הנשק וכו'. ולכן המאבק הזה כן מצליח. למה זה מגיע אליך, השאלות האלה? בגלל שיודעים שזה אכפת לי ואני מטפל מיד. אני לא... אתה פותח סתימות. כן, לא, אבל גם עם הנשק, למשל, עכשיו למשל יש הרבה כאלה, אולי כמוך, שנותנים להם נשק, אבל נותנים להם נשק ארוך. והוא לא רוצה נשק ארוך. אני מבין אותו. אבל הם עושים סדר עדיפויות. לא, הוא מתכוון נשק ארוך. כן. לא ארוך קצר ולא קצר מקוצרר. גרסה ראשונה. וכולי. נכון. אז גם בזה צריך לטפל. בסך הכל יש לזה הבנה. נכון שיש עוד תיעדוף לפי איפה אתה גר וקו מגע וכולי וכולי. את זה צריך... שאלה לגבי המודל שהיה פעם ביישובי הספר. זה על הזמן שלך. זה על הזמן שלי. כן. מה שהיה פעם ביישובי הספר, כן. שבעצם אנשי יישובי הספר גם לא גויסו, או גויסו לשירות מאוד קצר, ואחר כך אמרו, החיים שלכם הם בעצם השירות. אתה חושב שצריך לחזור למין מודל כזה? לא הבנתי. אם צריך כיתות כוננות, מחלקות כוננות וזה? מודל האומה החמושה, כלומר שבמושב יש מה... התשובה היא שצריך... לא, אבל גם שהם לא יגויסו לשירות לחדש את הגמר. חוץ מזה, לכל מי שמשרת במילואים הנשק, שלא במקומות כאלה צריך להיות אצלו. דרך אגב, זה גם עוזר שאתה מתייצב בקריאה דחופה, לא איפה המפתחות והנשק, על החלפסנאות. ברור. זה אני דיברתי בדברי פתיחה. כן, אבל יש כאלה, תכף אני אגיע לזה, שהם משרתים במקום, זה לא במקום שיהיה כוח התערבות גזרתי וכו'. זאת אומרת, זה לא שכל אחד יהיה חמוש עד קצה ראשו ויהיה לו מספיק כדורים וכו' וכו' ויהיה בסדר, זה לא כך. צריך גם את הכוח הצבאי הגזרתי וגם את ההבטחה ואת הכוננות. היום ברוב המקומות, לפי איזשהו סדר, זה מתחיל להיות מחלקות כוננות ולא כיתות, ויש ויכוח, תמיד יש סוגיות, אחת זה ניוד ושתיים זה מה עם הנשק המחלקתי. כי הוא מביא איתו גם אימון מחלקתי. זאת אומרת, אם אתה, יש חמ"ג, ואם אתה, יש לך איזשהו סוג של לאו נגיד, אז אתה צריך גם לעשות את האימונים המצטברים של זה, והתשובה היא כן, כאן אין ברירה אלא לדרג את זה לפי איזשהו סדר חשיבות. ועכשיו, דרך אגב, נקודת התורפה בכל הדברים האלה זה המיומנות. וכי הרבה פעמים ראיתם, כשכבר קורה משהו, אז גם יורים אחד בשני, ולא בטעות. באופן מעניין, דווקא אלה שהם יותר מיומנים, פוגעים יותר בכוחותינו. אז למה? ולא בטעות. לא, הוא יורה בו כי הוא חושב שהוא מחבל. והיה בזיהוי. המיומנים יותר, הורגים יותר, משתי סיבות. אחד, הם פוגעים יותר, אבל שניים, הם מעיזים לירות יותר מהר. כשאתה חייל ואתה זיו, אתה רואה, אתה יורה הרבה יותר מהר, וכשאתה אזרח, אתה נראה ונחשוב וכו'. אין לי פתרון פלא לעניין הזה, אבל לומר שבסך הכל עדיף המיומנות ועדיף שיהיה לאנשים נשק. זה מעלה את הסוגיה איזה נשק. תשימו לב, כל מי שיכול שהנשק שלו יהיה הנשק שהוא איתו בצבא. אני שחזרתי לפקד על היחידה, דבר ראשון שעשיתי, תוצאה מלקחי מעלות של פעם, החלפתי את כל הנשק של מה שקוראים פיגועי פחה, של פחה. והעברתי אותו מעוזי ל-M16 קצר, מקוצרר, קיצררנו אותו עוד יותר מהמקוצרר. אבל זה אומר שצריך
לסדר את התחמושת, תטעום, כדי שהוא יידרך וכל מיני דברים. אבל ברגע שמישהו מחזיק נשק, שהוא רגיל אליו, בחיי היומיום נקרא לזה, ולכן גם אחת הבעיות הגדולות עם אלה שכבר יש להם נשק, זה האם הם הולכים איתו. אחד אומר לי, לא אני הולך. אני הולך תמיד עם הנשק, גם עכשיו. לא בתיק עליי. אם אתה לא הולך, כשיצטרכו, אחד אומר לי, זה חתונה, מה אני אבוא עם רובה? שאלה טובה, אבל התשובה היא כן. תעשה חשבון, כי הפחד הנוראי תמיד הוא, מה יקרה אם זה כבר יקרה, ואני עומד כמו אידיוט. והנשק שלי, נגיד, במקרה הטוב, הוא בתיק, באוטו, בקבלה, או תלוי בזה. יש גם כאלה. יש מקומות שאסור לך להיכנס עם נשק. באתי לעצרת של הצנחנים, להזכרה. אז החיילת אומרת לי, יש לך נשק? מה? גם בכנסת, כשאתה מגיע עם נשק, אתה מפקיד אותו. לא אני. אל תספר לאף אחד, זה אסור. מה אסור? אני... לא, הנשק יחד. רגע. כי שנים ארוכות של אימון, אני לא ראיתי מקום שאני נכנס אליו, אני לא נכנס אליו נשק. שעוזי לא יגיד לנו שזה על הזמן שלנו. אני רוצה גם שתיגע בגדנ"ע ובהדרכה לנוער. כן. עכשיו, בקיצור, נגיע אם כך, בואו נקצר את זה באמת לתוך זה. הצנחנים, רק שתדעו, בא להזכרה, היא אומרת, יש לך נשק? אז לרגע, אני חושב מה אני צריך להגיד, נכון? כי אני בא ממקומות של חייל, איפה הנשק שלך? והיא, אני אומר לה, זה טוב שיש? היא אומרת, זה לא כל כך טוב. אז אני צריך לעשות את הפטנט, איך נכנסים בכל זאת ולא מוותרים על הנשק. תלמד אותנו. מה? מה הפטנט? לא, יש לנו שעדיף שלא. עכשיו, לא לכנסת. במקומות אחרים. ברבנות הראשית? מה זה לא? אין לו דבר סוף. אוקיי, גדנ"ע והדרכה לנוער. ככה, 3 נקודות שזקוקות לשיפור. אני אתחיל מחינוך. יש פה שאלה, מתי מתחילים? אצלנו מי שלא ירה בגיל 13, נבח. נחשב חנון על, כן. אז עוד לא הייתה את המילה הזאת, יורם, סבון. אבל אני יצאתי עם תוכנית, ותכף תשמעו את ענייניה. כיתות י"א י"ב אני התחלתי, עוברים אימון של הגדנ"ע, לא במסגרת, לא עם ארגוני המורים וזה, לא בבית ספר, אבל, וזה כנוער, ומלמדים אותם לראות, והם בהובלת הרשות המקומית מצטרפים נקרא לזה חירום, חילוץ והצלה. זה כולל גם עזרה ראשונה, זה כל מיני דברים שאתה מלמד אותם. יש היום במשרד החינוך, העברנו 5 יחידות מגמה שנקראת חירום, חילוץ והצלה. זה מגמה בבגרות, אפשר להרחיב את זה, וכל בית ספר שרוצה יכול לבקש. יש אפילו כבר אקדמיים, ניצנים של זה. מה טוב בזה? שזה גם מעשי. כלומר, אתה צריך באיזשהו שלב פעם בשבוע אחרי הצהריים וכולי. יש פה שאלה מי מכשיר לזה ומי הדברים. מה זה החירום? חילוץ והצלה אני מבין מה זה. חירום זה הכותרת על, במצבי חירום. למשל, רעידת אדמה. למשל... מה? כל המעטפת של כן, כן. זה צמח מכך שהסתבר שברוב המדינות שאנחנו באים לחלץ אנשים, למשל אחרי רעידת אדמה, אז אנחנו האיש הראשון שמגיע לבן אדם. מה, בטורקיה אין מספיק אנשים? אם אתה מכניס את הציבור, מכניס את זה בגיל יותר מוקדם, אז יש לך כוח שיכול להיות ביישוב. יש על זה ויכוחים, הוויכוחים העיקריים הם מה החלטתם להיות ספרטה במקום להיות אתונה וכולי, אז אני מצאתי לזה שם מתאים ואני קורא לזה ספרטונה, תקבעו את זה. הרשות המקומית צריכה להוביל, ויש מקומות שכבר עושים את זה. למשל כפר שמריהו. למשל התעניינו עכשיו ומתחילים לעשות את זה רכסים. פה התחיל הוויכוח עם משרד הביטחון,
ומשרד הביטחון, הראיתי את זה לישראל, השר, הראיתי את זה לדליה, איך הם נקראים? אגף ביטחוני חברתי, הם עושים את זה, אבל בלי נשק. למה? כי גם אני אומר שמי שרוצה צריך להתנדב, וההורים שלו צריכים לחתום. סיפור מעניין. גם ההורים שעשו את זה פעם, לא כולם חותמים. בפולין ההורים צריכים לחתום? מה? כן. כן, בטח. בטח. טיול שנתי, כיתה י"ב, אחרי מה השאלה? מה השאלה? פולין שעושים את זה עכשיו. כן. פולין עושים 0.2 בתקופה. התשובה היא כן. ההורים שם מאשרים... בטח. זה לחוץ לארץ. לא, זה לא המדינה מגדירה עזוב, מה זה משנה? לא, לא. נעמן, הורים שלא מוכנים לחתום? בסדר. לא. מה, זה נשמע לך לא הגיוני שהילד טס לאירופה ולא חותם. נעמן. נעמן. לא עכשיו. לא עכשיו. עוזי, דברי סיום. אז הדבר הראשון הוא להתחיל יותר מוקדם. משרד הביטחון אומר בצדק בכיתה י', אומר בלי נשק, אני אומר עם נשק, אבל זה לא תנאי מבחינתי. אם הם ברכסים יהיו זקה, גם בסדר מבחינתי, זאת אומרת, גם התקדמות. דבר שני, הבטחת טיולים. אף אחד פה בחדר לדעתי לא רשאי להבטח טיול. להבטח טיול. אני 17 שנה ביחידה, לא רשאי להבטח טיול של ילד שלי או הנכד שלי וכולי, כי לא עשיתי 4 ימים זה, ובסוף אתה מקבל מאבטח שהוא אחד, הוא לא ישן בשטח, מה פתאום, אני יושב ראש של חוגי הסיירות פשוט, אז אני יודע כמה זה מכאיב, וזה 3,500 ציורים בשנה אנחנו מוציאים, אבל אף אחד פה לא זכאי, גם לא קצין משטרה דרך אגב, אם הוא לא עשה את 4 ימים של ההבטחה וזה. הצירוף של למה אני אומר, כי אז זה גם קשור לידיעת הארץ וכו'. ודבר אחרון, איזה נשק. פה יש משהו כך, הייתי אומר, מי שיש לו נשק במסגרת מסוימת, צריך ללכת איתו כל הזמן או רוב הזמן, כמו שאצלנו הצבא. מי שאין לו, לדעתי חסר סוג של נשק, מישהו פה מכיר את הנשק שהיה לשומרים בארגון השומר? בחלקם היה אקדח שנקרא מאוזר. האקדח הזה נכנס לתוך נרתיק מעץ, לא מאור, ושאתה מוציא אותו, אתה הופך את הזה ומחבר אותו לכת, ויש לך מין תת מקלע קטן שבקצה שלו יש אקדח. כן. זה נראה מצחיק. היום יש כאלה. היום יש קאט פלסטיק לנשקים. זה בא ממאוזר של הגרמנים, מלחמת העולם השנייה. ורואים לפעמים אותם מצטלמים עם זה וכולי. אני לא בטוח שלא כדאי לחשוב על מה הנשק הטוב ביותר להגנה עצמית, שגם אפשר ללכת איתו, לשאת אותו, גם לא צריך מיומנות על. רוב האלה שאני לפעמים מזדמן לאיזה מטווח או זה, וואלה, מסוכנים לעצמם, לא רק לא לציבור וזה. ולכן צריך להמשיך ולהפיץ את זה, אבל הייתי חושב גם על דבר כזה. אחרון, אישי. אין לי רובה. אתם יודעים למה? הלכתי כל השנים עם הרובה שלי מהיחידה, ובגיל מאוד מתקדם, סגן הרמטכ"ל הודיע שצריך להחזיר את כל כלי הנשק. אמרתי לו, אני לא כל כלי הנשק, וכדאי מבחינה ביטחונית. אני נוסע כל היום ביהודה, שומרון, בקעת הירדן, בדרום וכו'. כדאי שיהיה לי נשק, כדאי לי, אבל כדאי גם לכם שיהיה לי נשק. אומר לי מה שאמרו לי למה אני צריך לשיר במקהלה בכיתה ו', כולם שרים, גם אתה תשיר. בסדר? אז הם סבלו. במקרה הזה לקחו את הזה, במלחמה הזאת ביקשתי. ואמרתי, תראו, אני מסתובב, אני עובד עם השומר החדש, אני פה, יש להם בית החטיבה החדשה שמקימים. הרמטכ"ל באופן אישי לא אישר את זה. נראה לי נושא טוב לוועדת חקירה, לא? תודה. תודה. אנחנו נעבור לשרון אבני, מייסדת ויושב ראש
אשת תיאום ביטחוני אזרחי. 10 דקות. רגש. ועוזי, תענה כשיש לך לדש. אנחנו עכשיו נעבור לשרון אבני, יושב ראש אשת, תיאום ביטחוני אזרחי. נכון. זה מה שאנחנו עושות, שרון אבני, אני גרה ביהודה ושומרון כבר 15 שנים. איפה? גוש עציון, מזרח גוש עציון. איפה? איפה בדיוק? בתקוע, נוהגה תחתכי, מעריכה. זה סודי? לא סודי, אבל תכף נגלה. כי אני מספרת דברים על היישוב, אני משתדלת שמספרים וכולי פחות יצאו החוצה, אבל לעוזי דיין הגדול. נמצאת איתי פה אושרת גיספן המדהימה, היא שותפתי לדרך. אנחנו עושות הכל כמעט ביחד, לשם שמיים. מה שאנחנו עושות זה בעצם תיאום ביטחוני אזרחי, זאת אומרת אנחנו תופרות את הפערים שיש בין השטח, בין האזרחים, לבין מערכת הביטחון. לרוב זה הצבא, יש לנו גם הרבה מאוד עבודה עם משטרה. התחלנו פשוט מהשטח, זה בגדול מה שאנחנו עושות. יש לנו צבא מדהים, הצבא זה אנחנו, אושרת בא לה כמעט כל השנה וחצי האחרונות היה במילואים, תכף הוא חוזר במאי שוב לתעסוקה מבצעית. אני מילואימניקית בעצמי, 19 שנים, מינוס 3 שנות שיקום, גם היום. יש הרבה מאוד משימות, את הדבר הזה אנחנו עושות בעצמנו בלי קשר לזה, מתוך הערכה מאוד גדולה למערכות הביטחון ואמונה בהם, אבל הבנה שיש פער מאוד גדול בין השטח, בין מה שצריך בשטח, מה שמתקבל, לבין מענים שנותנים. זה ככה בכלליות מי אנחנו ומה אנחנו עושות. אנחנו אוזן קשבת להרבה מאוד רכזי ביטחון, רבש"צים, מפקדים מהצבא, מהמשטרה, כל מיני גורמים שיש להם איזשהם שאלות, איזשהם צרכים. לא בהכרח המפקד בשטח יכול לבוא ולבקש משהו מסוים. זה לא מקובל, לא רגיל. נכנסת לפה המילה קונספציה שכולכם מכירים היטב, אולי טוב ממני. ועל המילה קונספציה הזאת, מה שאנחנו עושות בעיקר זה לנסות איכשהו לשפר קצת את ההתנהגות הארגונית המאוד מאוד בעייתית שישנה היום בצה"ל האהוב שלנו. כולם מכירים את זה, כל מי ששירת, כל מי שמשרת עדיין, יש התנהגות ארגונית בעייתית מאוד, אני אגיד את זה, זה הניסוח הכי עדין שאני יכולה להגיד פה מתוך זה. הרבה מאוד מה לשפר, עדיין תפיסות שהן קצת מיושנות. ואצלנו ביהודה ושומרון יש כל מיני, ניתן כמה דוגמאות לדברים שאנחנו עושות על בסיס יומי. יש לנו קבוצות מידע שהקמנו, קבוצות מידע שהן בעצם כעין נוספת לרבש"צים. אנחנו מנחות איך לארגן את הקבוצות האלה, מי מנהל אותם, שום דבר פוליטי, אך ורק ענייני. מלמדות איך לנעוץ אזור מסוים ולצלם ולשלוח, נמצא שם תמיד נציג של כוחות הביטחון. אנחנו בעצם עוד עין, עוד תצפיתנית, כל אחד מחברי הקבוצה הזאת, בשביל מערכת הביטחון, שלא תמיד יכולה להבין מה קורה, מי פורץ, מי מתקרב עכשיו ליישוב. אנחנו מדברים מחברון עד צפון השומרון. מול מי הממשק שלכם? איך אתם מעבירות את המידע? כל מי שמבקש, יש לנו אגב גם קבוצות מוכנות ברגע, כל תא שטח שרוצה, כל מי שמבקש, תמיד יהיה שם או קב"ט, זה מאוד תלוי בתא שטח, או קב"ט, או רבש"ץ, או חיילי הגמר וכולי, היום לצערנו הרב כבר כמעט ואין אותם. הם צריכים אותנו, זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש אי אלו תקציבים שקצת סייעו לנו בכל מיני רכיבי ביטחון, ויש ביישובים שיש בהם גדרות אינדוקטיביות ושב"מים וכל מיני כאלה, דברים נפלאים וחשובים מאוד מאוד מאוד. עכשיו, מה הפער בין זה לבין השטח? שאני אצטט רבש"ץ מסוים, לכן אני משתדלת לא לומר את האזורים, אני אצטט רבש"ץ, הוא אמר לי, יש לי עכשיו שב"ם מדהים, את לא מבינה, מדהים. מה זה שב"ם? איזושהי מערכת שמטריעה כמה מאות מטרים לפני חדירה ליישוב רגילה, בעצם מערכת ברובה היא אינדוקטיבית, היא מקפיצה איזשהו מסך, בלילה גם לרוב היא משוכללת מאוד. אוקיי, זאת אומרת, יש לי מערכת חדשה, נחמדה ואני רואה עכשיו 700 מטרים לכיוון כפר אלדד, מזעתרה שמפוצצת בפחה ובאמל"ח. מישהו מתקרב ואני יכולה לדעת על זה לא כשהוא על הגדר שלי, אלא 300 מטרים מהגדר, תלוי איך אני מגדירה את זה. אומר לי הרבש"ץ, יש לי מערכת שב"ם מדהימה, אין לי מי שירוץ אליה, כי זה שיושב עכשיו בש"ג, הוא יושב עכשיו מול המסך, אז איך הוא ירוץ ויתפעל אירוע? עכשיו אין לנו חיילי הגמר, כן? זאת אומרת, כבר שוחררו. למה התושבים לא שומעים? התושבים במילואים. תושבים במילואים, חלק מאוד גדול מהם. אז זה לא רק הש"ג, זה יש לך יותר. הם במילואים, הם לא נמצאים. הם במילואים בעזה, הם במילואים בצפון. נכון, אתה צודק, יש ויש, וגם לא כולם, כן? יש גם יישובים בוגרים, שהם לא בגיל מילואים, והם לא בהכרח כולם יכולים גם.
לקחת חלק. אנחנו משתדלים לתת תפקיד, כי יש מה לעשות בשטח לכל אחד. שרון, בואי תמשיך, אז הוא אומר זה ואין לי מי שזה, אז זו המציאות ואין גם מי שיקפוץ. הצבא מאפשר בכלל לתושבים? מה? מי שמוגדר ככיתת כוננות, אבל רוב כיתות הכוננות ב7 באוקטובר... מה זה מאפשר? מותר להצטרף לנשק פרטי. אני אסביר. דוגמה ליישוב שבו אנחנו גרות, כל כיתת הכוננות, לא רובה, כל כיתת הכוננות, שכולם הרי לוחמי על, גויסו ב7 באוקטובר לעזה. לקיבוצים המדהימים שלנו, גם להלומים. נשארנו בלי כיתת כוננות, בסדר? בלי כיתת כוננות. אז מה עשינו? גייסנו אנשים שלא היו בכיתת הכוננות, שהם לא ברי גיוס למילואים, כך שאנחנו לא פוגעים בסד"כ המילואים של הצבא. כן. טוריסטים, זאת אומרת, הורדנו משמעותית את תנאי הסף, תרגלנו, חימשנו בנשק אישי, כי עוד לא, לקח חודשים עד שקיבלנו עוד קצת נשקים ארוכים, וקיבלנו מג מבורך. אממה, קיבלנו כמות מאוד מאוד קטנה של כדורים, התרחבו היישובים, בסדר? קיבלנו עוד מג, ממש עכשיו, 1.5 שנה אחרי ההתיישבות, בלי כדורים. זה מה שאנחנו עושות. מה עוזר לי עכשיו? המג הכה משוכלל ומיוחל הזה, שאני כל כך צריכה אותו בש"ג, אם חלילה עכשיו פורץ איזה טרקטור ועושה... איך הוא עוזר לי בדיוק אם אני לא יכולה לנגן עליו? אני יכולה להגיד את מספר הכדורים שיש במג הראשון, אני לא אומר אותו כמובן, נוגה לחתוך מהעריכה, אני יודעת מה מספר הכדורים, זה בדיוק מה שאנחנו עושות. אנחנו לא מקבלים עוד תחמושת מיום פרוץ המלחמה ועד עכשיו. זה האירוע אצלנו. זאת אומרת, גם כשאנחנו מצליחים איכשהו לקבל אי אלו רכיבי ביטחון, או שאין מי שיתפעל אותם, בסדר? כי החבר'ה שלנו, אחוז מאוד גדול מבני התיישבות משרתים במילואים, לא כולם בהגמר, הגמר הוא צמצמו, הגמר מסוים בתא שטח מסוים היה 770, אחרי 4-5 חודשים צומצם לפחות מ-300, אנחנו מדברים על עשרות יישובים בתא שטח, זאת אומרת פחות מ10 חיילים לשטח של יותר מ5,000 תושבים, היום זה כבר לא קיים, אפשר לספור על פחות מיד אחד את מספר חיילי הגמר בכל יישוב, מדובר במספרים שבפועל לא יוכלו לתת מענה לשום אירוע שהוא קצת יותר מורכב מחדירה ליישוב, על ידי מחבל אחר. חטמ"ר עציון. מה? חטמ"ר עציון. לא, אבל היא פועלת בכל יהודה ושומרון. בכולם, כן, גם בשומרון. כמה זמן הם מתחייבים להגיע עציון? מה זה קשור? אז אני אענה לך על זה. מה אכפת? אנחנו רוצים הגנה אוטונומית, לא שיבוא מישהו ויציל אותנו. כוכב יאיר לא דומה בכלל. והמצב הוא פי 1000 יותר טוב. נכון שהיצירתיות היא שונה, המפקדים הם שונים, ואנחנו רואים מציאות אחרת בתאי שטח נפרדים, זה נכון. זה גם תלוי אגב בכיס של התושבים, בסדר, אנחנו אספנו מיליון שקלים מהכספים שלנו, שגם ככה אנחנו... שרון, רק אין לך עוד הרבה זמן, אז ככה להגיע לכל הנקודות. אז יש פערים מאוד מאוד משמעותיים, בסדר, בין השטח לבין מה שקורה בפועל, ועם כל הערכתנו לצבא המדהים שלנו, בסופו של דבר, מי שנותן את המענה הם התושבים עצמם. חלק מהדברים שאנחנו עושים זה בין השאר להכשיר את מי שנמצא, נשים שיש להם כבר רישיון לנשק, להכשיר אותם ממש, זאת אומרת שלא יהיו את הדוצים האלה, שלא יהיה חוסר ביטחון, שידעו להשתמש בנשקים, זה דברים שעשינו עוד ממש מתחילת המלחמה, או תוך כדי משימות המילואים שלנו, להכשיר אותם, להביא מומחי לוט"ר, שילמדו אותם איך להתמודד בבית שלהם, מהרמות הבסיסיות של המונחים, מה זה מסתור, מה זה מחסה וכו'. אני כן אדבר במונחים, כמה מספרים קטנים, כי יש לי עוד 1.5 דקות. מבחינת פיגועים, בסדר, יהודה ושומרון, בשנת 2023, 6,984 פיגועים, שנת 2024, 5,765 פיגועים, שנת 2025, עוד לא הגענו לחצי, 949 פיגועים, סך הכל מעל ל13,000 פיגועים, משנת 2023 ביהודה ושומרון. אתם מכירים איזשהו תא שטח שהיו בו כל כך הרבה אירועים, שהוא לא מוגדר, שטח מלחמה פעיל, אין כזה, יש קרוב למעל 50 נרצחים, רובם אגב לפני... מה אלוף הפיקוד אומר? אלוף הפיקוד, נפגשנו איתו עם אלוף הפיקוד הקודם וגם עם אלוף הפיקוד הנוכחי, פעמיים, כמעט שעתיים פגישה מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאוד יסודית. אלוף הפיקוד הזה אומר את הדברים שאנחנו רוצות לשמוע. מה הוא עושה? שאלה טובה. אולי זה תלוי מחת, אני לא יודעת להסביר לך למה קורים דברים, אני יכולה לומר מה חסר לי. בסדר? מה הוא עושה? נעשו דברים מדהימים. בסדר? מה כן קורה, אתה שואל? כן קורה. מהשבועיים האחרונים, בסדר? התחילה איזושהי יוזמה חשובה, שיתוף פעולה פנומנלי עם חיל האוויר, בעצם היום לכל רבש"ץ מצוות איזשהו מפקד טייסת, ממש יש לו את הנייד שלו. ואם חלילה קורה אירוע, יש טייסת שאחראית על אותו יישוב, היא בקשר עם אותו הרבש"ץ, הוא לא צריך עכשיו שהצבא... זה מספר. תכף זה פחות, אני לא רוצה שהדברים האלה כן, אבל זה לא מתוצאת תקיפה.
אז שנייה. הם לא יכולים לעזור. ישבו הרבש"צים עם מפקדי חיל האוויר וקבעו עשרות מטרות, גם תקיפה, גם שיבוש, גם חסימה ביישובים עצמם. זאת אומרת, כל רבש"ץ בא ואמר, אני רוצה שהדבר הזה יופצץ, שהדבר הזה ייחסם אם חלילה קורה משהו, ופתאום אתה רואה את חיל האוויר במלוא הדרו, בשיא המקצועיות שלו, וזה מה שאנחנו צריכים. זה התחיל רק מלפני שבועיים, זה קרה ממש בימים האחרונים. נשמע היום ונורא, תדעי, הייתי אלוף פיקוד מרכז. זה דבר שלא עושים, יישוב לא סוגר מטוסי תקיפה. לא, הוא לא סוגר מטוסי תקיפה. זה יכול להיות אסון בינלאומי. הוא לא סוגר מטוסי תקיפה, הוא מתאם מראש. הוא יודע קודם כל שיש לו שפה משותפת. זה נסח ביטחון אמיתי ברבש"צים, שהאמון שלהם... האמון של אנשי הביטחון במערכת הביטחון. אנחנו יודעים כבר, יש משבר אמון קשה מאוד, וזה נסח המון ביטחון, וביטחון בפועל, באנשים עצמם שבאים ואומרים, איפה נקודות התורפה שלי, איפה שאני צריך לחסום, כי בסופו של דבר אנחנו לעצמנו, ואיך זה מתקשר לעניין הזה של נשק אישי, כשכל המספרים האלה של מעל ל13,900 פיגועים ביהודה ושומרון, רובם ככולם קרו בצירים. בסדר? לא קרו בתוך היישובים. החדירות אל תוך היישובים, לרוב הצלחנו לחזש את הדבר הזה די במהירות, כמובן שגם היו, אבל זה יותר משליש פיגועים של מטעני חבלה על הכבישים, בסדר? כל אותם אזורים שהם בין יישובים, שעליהם אף אחד לא באמת לוקח אחריות, בפועל מי שאחראי הוא הצבא, וכאן אנחנו רואים שמי שמנטרל בפועל ונותן את התשובה ואת המענה המיידי, הם האזרחים בעלי הנשקים, נקודה. הם מגיעים הרבה לפני הצבא, ולגבי הדוגמה שנתת, למה שלא תגיע החטיבה או הפלוגה הגזרתית, או בסדר, כל הכוחות שיש. למה? אני אתן לך דוגמה קטנה. פועל פלסטיני לקח את הפול טריילר שלו, הוציא את המפתח מהסוויץ', עצר את הרכב שלו במאונח, וחסם ציר הכרחי לכל כוחות הביטחון, ועכשיו חוץ ממזכר, אף אחד לא יכול להגיע ליישוב שלי, ולתת איזשהו מענה. אירוע שקרה, בלי אמל"ח, בלי כלום, פשוט סובב את המפתח וחסם. הם לומדים אותנו, הם לומדים את דרכי הפעולה שלנו, עושים איסופי מל"מ כל הזמן, גם על הדברים האלה אנחנו מדווחים לאנשי הביטחון, זאת אומרת, האנשים עצמם, פתאום רואים מישהו מצלם, אין שום סיבה לצלם גן ילדים או בית ספר או אולפנה. בסדר? אז את הדברים האלה אנחנו מעדיפים כדי שיהיה אפשר לפקח, יש מחסור אדיר בכוח אדם, הוא לא השתנה בשום צורה שהיא לצערי הרב, ומי שנמצא בשטח הוא זה שנותן את המענה ואומר, האזרחים עצמם והאזרחיות עצמן, ואנחנו רואים שהם מנטרלים ומונעים החמרה של אירוע ומונעים עוד ועוד פיגועים. מה אתם רוצים? לא במילים שיהיה ביטחון. מה רוצים? שאנשי המילואים שלנו יעשו... מה החוסרים? מעשית, מה... החוסרים הם דבר ראשון... תחמושת. חימושים. יש מול הבית שלי בזעתרה. לא, בנקודות. תחמושת. בנקודות, תחמושת, אבל תחמושת אמיתית. בסדר, תחמושת. חשוב לציין מה יש. הבנו. כן, אמיתית. 2. חשוב לציין, קודם כל תחמושת, אחר כך כוח אדם. מה זה כוח אדם? רגע, איך את מציעה לעשות את זה? שאנשים של תקוע יגנו על תקוע במקום ללכת למילואים? לא, אני אתן לך דוגמה, ממש לא. אני לא נגד דרך אגב, אני שואל. אני אגיד לך, יש פתרון מאוד פשוט, שלא מגיע לנו. לנו לא מגיע משמר אזרחי, אתה יודע את זה. לא מגיע לנו פרויקט של בני המקום. לא מגיע לנו הרבה מאוד דברים, כי כשהרמנו תצ"א ראינו שאנחנו קצת יותר מ-500 מטרים. מה זה משמר אזרחי? מאיפה הוא יבוא? בסך הכל מאוד פשוטה. השאלות האלה, יש תשובות פשוטות ביותר. אין צורך להסתבך. נגיע אליך. נכון, זה נכון. אני אגיד לכם בפשטות מה צריך לעשות. אוריאל, נגיע אליך. אין לכם משמר אזרחי כמבנה. רגע, אבל בואו נעשה פה... אין משמר אזרחי שמביא איתו שרון, אתם תהיו בקשר. קשרים, תרגילים, מטווחים. לא. אין משמרים אזרחיים של משטרת ישראל ביהודה ושומרון. אנחנו לא זכאים לזה. זה קיים אך ורק בקו הירוק. ובפני מי שקורא לזה ישראל חסר משמר אזרחי, חסר תחמושת. מכל הסגנונות הזמן. זאת אומרת, חבר'ה שלנו עוד מתנדבים בירושלים, במשמר האזרחי של מחוז ירושלים. שהם לא יתנדבו בשום מקום, אלא שהם יהיו חיילים אצלכם. כי אין תקינה, היא לא מאושרת מגבוה. לא, הבנתי. אין תקינה לחיילי הגמר. מה אתם רוצים, לא מה אין. תקינה. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים נצח ישראל, אנחנו רוצים ביטחון. לא, אנחנו רוצים מי שאומר אני רוצה ביטחון לא יקבל כלום. לא, שרון. אני אומרת שיש מי שיעשה את זה, אנחנו צריכים להתקדם לפחות בירוקרטיות וקצת יותר שכלול ויצירתיות במערכת. את הנק, בבקשה להעביר למורין. בבקשה. ואנחנו עכשיו נעבור למורין אמיתי, דוברת ארגון החמושות, ומורין תדבר על... תעדכנו שלא נגעתי פה בכלום. את 100%. כן,
לא טובה. לא צריך הרבה... לא, נוגה... טוב, אנחנו נקצר פה, כי אני בעיקר רוצה שאוריאל ידבר. מורים? לא, הכל טוב, אבל יש לי חשיבות. יש סיבה שאני רוצה שאוריאל ידבר. כן, תביא. רגע, מורים תדבר על החסמים. אבל הצגתי אותה. הצגתי אותה. תציג אותה למצלמה. תודה. אנחנו הולכים לעבור למורין אמיתי, דוברת של ארגון החמושות. היא תדבר על החסמים של ההתחמשות במשרד לביטחון לאומי. החסמים של ההתחמשות האזרחית. טוב, זרקו פה את המילה קונספציה. בעיניי קונספציה זה תירוץ של ימנים. אני מצטערת, אין כזה דבר. 2021, דיון בוועדה בכנסת, מגיעים נציגים ממועצות בצפון, מדברים על זה שלוקחים את הנשקים לכיתות הכוננות בעוטף, מדברים על זה שלוקחים את הנשקים, כיתות הכוננות בצפון, חליבה יושב שם, אומר לקחנו את הנשקים, נראה מתי נחזיר לכם, ופה זה מסתיים. וכולם יודעים... תדברו מעכשיו, בחייך... רגע, שנייה, אני חוזרת לפה. אני חוזרת לפה. עוזי, גם אם זה כואב לשמוע, אני חוזרת ל-2025. מה עושים עכשיו? 2025, אני מבטיחה לך שהם ילכו והם ילכו לדיון בוועדה בכנסת ואנשים יגידו אין לנו תחמושת ואין לנו, וזה יסתיים שם. ואנחנו צריכים לעשות את השינוי התפיסתי באמת, שאנחנו התכנסנו כאן לדבר עליו היום. אנחנו לא יכולים להתחנן יותר לאנשים שמאשרים לנו נשק, כמו שנאמר באחת הוועדות של דיון של נשקים. אני לא צריך לשכנע אתכם למי כן לתת נשק, אתם צריכים לשכנע אותי למי לא לתת נשק, אוקיי? האיומים פה הם גדולים, הם מרובים, אנחנו מדברים בכל מקום על 7 זירות לחימה, יש לנו עוד איומים מבפנים שאף אחד לא מדבר עליהם בכלל בדיון הזה המלחמתי, ויש לנו עוד דרך ארוכה, אנחנו מדברים פה על הצעת חוק ואנחנו מדברים פה על הזכות להגנה עצמית שלשמה התכנסנו פה. אני מאוד מאמינה בדרך של אוריאל ואני חושבת שזה חלק גדול מהדיון. באחד הדיונים של ליברליזציה של נשק, דיברתי אני על הרחבת נשקים, למה היא חשובה? למה לאורך השנים אנחנו רואים שרים לביטחון פנים, אהרונוביץ', בר לב, יוצאים בכותרות, אני הולך לצמצם את התבחינים, שנייה אחרי זה, סדרת פיגועים, טוב, אני לא הולך לצמצם את התבחינים. הדיונים הפוליטיים האלה של מי לוחץ על האנשים האלה לצמצם את התבחינים של הנשק, לצמצם את הרעיון של התקנות, הם דיונים שצריכים להתקיים במקביל לדיון בהצעת חוק ובדברים שמקדמים חוקים. כי יש לנו מאבק אחד ענקי שהוא מאבק על התודעה פה. אוקיי? נשאל למה הורים לא חותמים לטופס לגדנ"ע? שתפו להם את המוח. פשוט שתפו לאנשים את המוח. באמת נתנו להם, אני מדברת עם אנשים ואני מדברת על הרחבת נשקים ואומרים לי יש יותר מדי נשקים. מה שאלת הפולו-אפ הבאה שאני שואלת? כמה נשקים יש? כל בן אדם... 400,000. כן, אבל אתה יודע. מי שאומר לי יש יותר מדי נשקים, לא יודע. אני יודע. לא יודעים את התשובה. וזה הבעיה שלנו. הם נחשפים לשקרים. הם נחשפים לעיוותים של מידע. כותרות. אתם מוזמנים לעשות גוגל, כלי ירייה, רצח. כל הכותרות הראשונות שאתם תקבלו יהיה רצח של נשים בכלי ירייה. עכשיו, קודם כל, אם אנחנו פותחים את הדיון הזה שאנחנו רואים בהרבה מקומות, ממקדים אותו לרצח של נשים על ידי כלי ירייה, למה לא מדברים על גברים? כי יש יותר גברים שנרצחים בכלי נשק חם מאשר נשים, אוקיי? ואז אני מתחילה לשאול, אם הם אומרים, אם יתיינו, שיגידו, רצח מגדרי שונה מרצח של גברים, אוקיי? למרות שבעיניי זה מאוד לא מוסרי להפריד בין רצח של אישה לרצח של גבר, או להפחית בערך חיים של מישהו בגלל המגדר. אבל נגיד ואמרתם שיש עכשיו רצח נשים שנראה אחרת. למה תמיד הדיון הוא בנשק החוקי? בעצם, כשמסתכלים על המספרים, ובחנתי את המספרים ב-20 שנים האחרונות, המיעוט שבמיעוט, הכלי נשק הכי, ממש האחוז הכי נמוך שמשמש לרצח נשים, זה כלי נשק, זה נשק חוקי. דקירות זה כלי הנשק, סכין, זה כלי הנשק הנפוץ ביותר. אחרי זה חנק ואלימות, אבל משום מה אנחנו כל הזמן חוזרים בכותרות לנשק החוקי. יש אינטרס של המון גופים והמון ארגונים למקד את הדיון כדי להפחיד את הציבור, ואז
הציבור בעצם אומר, יהיה פה רצח של נשים, ואתה רואה שהסטטיסטיקות מראות שזה לא נכון, על אחת כמה וכמה כשהפחידו אותנו מהרחבות שהיו ב-2023, ועד היום 0 נשים נרצחו בנשק חוקי מאז ההרחבות, נקרא טפו טפו טפו, אבל ושוב, ועדיין הדיונים האלה ממשיכים, ואומרים לח"כית בפנים, אוקיי? חברת הכנסת בן ארי, את אומרת היום, את פתח דיון על הנשק החוקי, 30 ומשהו נשים נרצחו, את טוענת ב-2024. כמה מהן נרצחו בנשק חוקי? והיא לא יודעת. ואז אומרים לה 0. ואז היא מתחילה לצעוק. כי קשה מאוד כשמציבים להם את העובדות בפנים. ולכן, גם אוריאל וגם אני מסכימים שיש פה איזשהו משהו בסיסי שלא מדברים עליו, ושינוי תודעתי שאנחנו צריכים להתחיל לעשות אותו מבחינה ארגונית, להיאבק בשקרים, לתת לאנשים את המידע על האיומים האמיתיים שקיימים. המחקר שאני מציגה פה זה מחקר שבתכלס הוא מתבסס, במקור אני עשיתי מחקר על פרוטקשן, והרחבתי את זה לפשיעה, ואיך החלטות ממשלה בעצם היום מממנות ארגוני פשיעה, איך אנחנו בעצם יוצרים מצב שבו הנשק הלא חוקי רק הולך ומתרבה, וכמובן מעבר בין ארגוני פשיעה לארגוני טרור. מעבר לשיח הפוליטי שאתה מדברת עליו הרבה ועל מה אומרים וזה, מה החסמים? אז החסמים, כרגע, נכון להיום, זה מה שאני אומרת. אני אגיע לחסמים. הוא ישלים אותי. אני אגיע לחסמים. הוא ישלים אותי. מה אתם ממהרים? אני מדברת על המאבק. זה חסם משמעותי. כשאתה כל הזמן שם על סדר היום התקשורתי את הכותרות האלה, והציבור לא מקבל את הפשיעה. אתה חושב שמישהו יודע כמה רוצחים בתוך המגזר הערבי? מישהו יודע שהסיכוי של צעיר ערבי להירצח על ידי כלי נשק גבוה פי 20 מצעיר יהודי? מישהו יודע שיורים שם ברחובות כל יום, והסיבה שזה לא גולש זה כי מחזיקים את זה? אצלנו יודעים ורואים הכל, ושומעים. אוקיי, אז הרוב לא יודעים. אז אני מדברת על המאבק, יש את המאבק התודעה, יש את המאבק התפיסתי, יש לנו את הנושא שצריך כמובן לדון על המאזן של הנשק הלא חוקי אל מול החוקי, אוקיי? את האיומים המיידיים, והסיבה, באמת, אני כן ארים פה לאוריאל, כי אני כן חושבת, והגעתי למסקנה הזאת אחרי שהייתי באמת באחד הדיונים, ודיברתי במשך, אני חושבת, 10 דקות על כל האיומים ועל כל מה שקיים בשטח, ואמרו לא צריך כיתות כוננות ביישובי תפר, והראש שלי מתפוצץ, ואז אני אגיד עוד שם שאולי אתה אוהב, אני לא יודעת, חברת הכנסת לשעבר זהבה גלאון אומרת, מתחילה לכעוס עליי שאני שמרנית ואני אמריקאית ואני מביאה לפה, אני מייבאת לפה רעיונות רפובליקנים של הזכות לשאת נשק, ואני מסתובבת ואומרת לה, גברתי, אני לא דיברתי על הזכות לשאת נשק, אני מדברת פה כבר 10 דקות על הזכות להגנה עצמית, אני לא אמרתי מילה על הזכות לשאת נשק. ואז נפגשתי עם אוריאל, מבחינתי הסיכום הוא שכאשר אנחנו מדברים... ואני בגלל ערוץ 7, אני לא... אין שום בעיה. אני לא נעלבת אף פעם. הסיכום הוא שהציבור צריך לקבל מסר אחד ברור, שזה מה שאני אומרת תמיד לכל מי שחרד מנשקים ומליברליזציה, שזה האנשים שאנחנו נצטרך אותם בהמשך, אחרי שננסה להעביר הצעות חוק האלה ואת הרעיונות של אוריאל ולנסות להסביר להם. I'd rather have a gun and don't need it than need a gun and don't have it. אנשים חייבים להבין את זה יותר ויותר. מבחינתי אני מסכמת פה ומעבירה לאוריה. ואת אומרת שאת לא מביאה מושגים אמריקאים. נסתכל בשטות אמריקאית. את מוזמנת להעביר את המיקרופון לאוריה. כן. תודה. אני אציג אותך. תראו, אני אתמקד. רגע, אוריאל, אתה לא יכול לדבר בלי... אני נדרש להציג אותך. פאוזה. בסדר, אז הנה, את בתדריך אותה. עכשיו אנחנו עם חבר הכנסת לשעבר אוריאל לין, מי שהיה יושב ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט, והיום הוא
לא כתוב לי. היום אני קשור בכמה ארגונים, בקיצור. כמה ארגונים, אבל מאוד חשוב לך לדבר על הייתי נשק. נציג באיגוד לשכות המסחר, אבל כרגע אני כבר עוסק בכמה ארגונים נוספים, לא ניכנס לזה. הוא הוציא ספר. בבקשה. אני יכול להבטיח לך דבר אחד, אינני הולך צעד אחד בלי נשק אישי. גם פה יש לי נשק אישי. ברוך השם. למרות שאני סומך עליכם. מזרח ירושלים, כדאי. ואני לא שאלה איזה נשק. אני מחזיק גלוק, 14 כדורים בצ'מבר, במחסנית. תאמינו לי, זה מספיק בשביל הגנה הראשונית. תראו, הבעיה היא לא איזה כלי נשק לחלק. הבעיה היא באמת מה שאמרה מורית, הבנת זכות ההגנה העצמית בישראל. אנחנו כשלנו כישלון לאומי חרוץ בהבנת זכות ההגנה העצמית, בגלל כל מיני פטפוטים ודברי אווילות שמורי נגעה בכמה מהם. אז אני אספר לכם, ואני אהיה מהיר מאוד, אל תדאגו, זה לא ייקח יותר מ-18 דקות, אם לא תפריעו לי. לפני 50 שנה היו רצף של אירועי טרור מחרידים, מעלות, בית שאן, נהריה. אמרתי לעצמי, אוי, מתפתחת פה תופעת טרור מסוכנת, שונה מהפדאיון. ביקשתי רישיון לשאת כלי ירייה, הלכתי למשטרת דיזנגוף בתל אביב, שאל אותי קצין המשטרה, למה אתה צריך כלי ירייה? אמרתי לו, מה? אתה שואל אותי היום, למה אני צריך כלי ירייה אחרי מה שקרה בבית שאן, מעלות ונהריה? פה זה לא יישוב ספר, הוא אומר לי. אמרתי לו, כשבתל אביב יהיה אירוע, זה גם כן יהיה יישוב ספר. כמו נבואה 3 חודשים לאחר מכן, סבוי. אירוע חמור בסבוי. למה אני אומר לכם את זה? אני רוצה שתבינו שהתפיסה המטופשת הזו, המעובלת הזו, כמעט ולא השתנתה עד היום. לא השתנתה עד היום. וכל מה שאנחנו חושבים, הנה בן גביר מחלק נשק באופן פרוע, זה הכל שטויות, בכלל לא מחלק נשק באופן פרוע. זה בכלל לא קיים. זה סתם הבלים והזיות ובדיות שמורי נגע בכמה מהם. תראו, פעם התבחינים נקבעו על ידי משרד הפנים. וממה הוא דאג? ממה שמורי דיברה מקודם. שחלילה אולי מישהו שיש לו נשק חוקי, יהרוג את רעייתו, אולי הוא יבוא. אחד, אולי. משרד הפנים קבע תבחינים מאוד נוקשים לחלוקת כלי ירייה. בא לאחר מכן משרד ביטחון הפנים, ירש את התבחינים, בא אחריו המשרד לביטחון לאומי, ירש גם הוא את התבחינים, ואנחנו עדיין עד היום הזה פועלים אותם על פי אותם תבחינים אבשים, אני אומר לך פחות או יותר. פחות או יותר. אמרתי פחות או יותר. אני יכול למצוא לך כרגע אנשים בכל מקום, כשירים לשאת כלי ירייה, מיומנים, נגיד מורים, לא יקבלו רישיון. הנה, מורים עם מדריכה, מדריכת כלי ירי. אני מפקחת מטווחים. אני אומר לכם כרגע, הרבה שצריכים לשאת כלי ירייה רוצים, לא כולם מוכנים, שנבין היטב. לא כל מי שכשיר לשאת כלי ירייה ויכול לקבל היום רישיון, הולך לקבל רישיון, לא. אני קלט לפני שנה ניהלתי ארגון שהמטה בו היו 86 איש. 20 מהם היו כשירים לקבל אישור כלי ירייה. מי היה היחיד שהיה לו אקדח? רק לי. האחרים לא רצו להטריד את עצמם. כי זה ללכת אימונים ולשאת כלי ירייה ולהפקיד זה וכל האחריות. לא רצו להטריד את עצמם. עד כדי כך המצב הוא חמור. על כל פנים, התבחינים האלה הם השורש הרע בכל מה שקורה היום. זכות ההגנה העצמית של הפרט, ואני מדבר כרגע של הפרט, אנחנו לא מספיק, הבנו אותה מספיק, ואני אגיד לכם מה שקורה. אני נמצא בוועדה לביקורת המדינה, כולם נמצאים תחת הראש, היי, בן גביר מחלק נשק, אוי ואבוי לנו. ואני אומר להם, חבר'ה, מה אתם דואגים? אני אגיד לכם מה אני דואג. אני דואג שאני אלך ברחוב, יתקוף אותי טרוריסט, הוא יהיה מזוין באקדח, לי לא יהיה כלי נשק להגנה, הוא יהרוג אותי, ואני לא אוכל להגן לא על עצמי ולא על סביבתי. מה, אתם לא קולטים מה שקורה במדינה שלנו? יש פה טרור. כמעט היום לדאבוננו הרב, כמעט מדי יום, והטרור הזה לובש צורה, פושט צורה, והיום זה תוקפים את אנשים שעומדים, מסכנים עומדים בתחנות האוטובוס. אני לפני שנים שיניתי את ההגדרה בחוק של זכות ההגנה העצמית. אני אומר, כשהייתי יו"ר ועדת החוקה, חוק ומשפט, הייתה הגדרה מנדטורית של זכות ההגנה העצמית בחוק הפלילי, מטופשת לאין שיעור.
מה היא אמרה? שאם מישהו תוקף אותך, אין אתה יכול לגרום לנזק יותר גדול ממה שהוא רצה לגרום לך. זו הייתה ההגדרה המנדטורית בחוק הפלילי שלנו. אמרתי, זה טירוף. קודם כל הוא תוקף אותי, אני עוד לא יודע איזה נזק הוא יכול לגרום לי. היו הרבה מקרים שאנשים היססו ואיבדו את חייהם. דבר נוסף, אם הוא תוקף אותי, אני רוצה להעביר את הסיכון אליו. אני לא רוצה להיות בסיכון. אם הוא תוקף אותי, אני מעביר את הסיכון לתוקף. ואם הוא תוקף אותי חלילה עם סכין, הוא עומד, אני אקח אקדח ואני ארה בו ואני ארוג אותו למקום. אני לא אפצע בו. משום שאני אפצע אותו, ייתכן שהוא ירוג אותי עם סכין. נדבר גם על מקרים שהיו, חבר'ה, אל תחשבו שאני מספר לכם סיפורים. אלה אירועים שהיו אנשים שעשו את השגיאה הזו, ונדבר אירועים עצמי. אני לא יכול, הצלחנו לתקן את החוק בזמנו, חשבו שאנחנו עושים את זה כדי שהמתנחלים יוכלו להרוג פלסטינים, אבל העברנו את זה, ושינינו את זכות ההגדרה העצמית. מאז היו כמה פסקי דין שקשורים בנושא הזה בעלי חשיבות. תראו, אני אומר לכם, אני עוסק בנושא הזה 50 שנה. אנחנו כמדינה, כאומה, מוסדות והציבור, נכשלנו כישלון חרוץ בהבנת זכות ההגנה העצמית, והבנת חשיבותה לביטחון הפנים ועל המאבק שלנו כאומה. פשוט נכשלנו. עם כל אותם סיפורים מטופשים שמורין מקודם נגע בהם, טמטמו חלק מהציבור. מוסדות הציבור, נבהלו, אולי חלילה אם מישהו ישתמש באקדח שהוא קיבל נשק, מקרה ירוג מישהו, מיד יתקפו אותם. ואני אומר לכם שאני לא יכול לחשוב על דבר יותר חמור ויותר נבזי מזה שמדינה שאינה יכולה להגן על אזרחיה, והיא לא יכולה, ואנחנו יודעים טוב מאוד, היא לא יכולה להגן. היא לא יכולה להצמיד שוטר לכל אחד מאיתנו, היא לא יכולה. אירוע טרור אם הוא יתקוף אותי באיזשהו מקום, אף אחד לא יגן עליי. לא יכול להיות מצב שמדינה שאינה מסוגלת לתת לי הגנה, תשלול ממני את היכולת להגן על עצמי. העניין הזה של נשיאת כלי ירייה הוא חלק בלתי נפרד בזכות ההגנה העצמית. אני לא יכול להגן על עצמי אם בא אליי מישהו עם סכין או בא אליי מישהו עם אקדח. מה אמורים להיות התבחינים באידיאל שלך? אני אמרתי... ואני גם אגיד לך מה שאלת ההמשך. אבל רגע, ואני אגיד לך גם מה שאלת ההמשך. ולמה לא שינית אותם כשהיית חבר כנסת? אני כרגע אומר לך שעוד חוקים שאני אגיע אליהם שאני כן שיניתי, אל תצפה ממני לתקן את הכל. אני הייתי יו"ר ועדת החוקה, חוק ומשפט, במסגרת אחריותי שלי כן שיניתי. קודם כל שיניתי את זכות ההגדרה העצמית בחוק הפלילי, ותכף אני אגיע לעיקר, לדבר יותר חשוב שאני כן שיניתי. התבחינים, שורש הרע, ואמרתי לכם, ירשנו אותם ממשרד הפנים, מהגישה העבשה של משרד הפנים, וזה עבר ממשרד למשרד. אנחנו צריכים להבין דבר מאוד מאוד פשוט, דבר הכי בסיסי שיכול להיות. עכשיו, אחת הבעיות הכי רציניות של אי-ההבנה של הצורך לפתח את כוח ההגנה העצמית וזכות ההגנה העצמית ברמת הפרט, חלחלה בשורות צה"ל. וזה היה האסון הגדול ביותר, ואני אומר לכם כדבר שעקבתי אחריו שנים, בצה"ל לא אימנו את החיילות והחיילים במפקדות לירות. הם לא יודעים לירות. ואני עמדתי על כך ופגשתי קבוצות קצינים כשהייתי בכנסת ואמרתי להם, חבר'ה, חיילי צה"ל יודעים לירות? הם היו כולם נבוכים. הקרבים יודעים. חייל הוא לא בעל יכולת להגן על עצמו, לא חינכו אותם. התוצאה הייתה ב-7 באוקטובר. מפקדים בצבא פשעו נגד התושבים. לא רק שלא הגנו להם, לקחו מהם את הנשק. אתם יכולים לחשוב על דבר יותר מזעזע מזה? שאדם שלא יכול לתת לך הגנה וחובתו לתת לך הגנה, לא רק שהוא לא נותן לך את ההגנה, הוא גם שולל ממך את היכולת להגן על עצמך. לוקחים את הנשקים. בקיבוץ אלומים נתנו הוראה למפקד כיתת הכוננות, אל תגן על החבר'ה, אל תצא למלחמה. מאיפה זה בא? זה בא מתפיסות עבודה גרועות, מטופשות, ברמה שקשה לתאר אותם. הם חלחלו עמוק אל תוך שורות צה"ל. הם עלו לנו במאות קורבנות של בני אדם. אם לא היו שוללים מכיתות הכוננות את הנשק, אם היו מאפשרים להם באמת להשתמש בנשק ולהגן על עצמם,
חיים של מאות אנשים היו נחסכים. ואנחנו ראינו את זה גם באופן נקודתי. מי שהיה לו אקדח טוב, ידע לירות, הוא הגן על משפחתו. מי שלא היה לו נשק הגנה, נטבח, כמו שהיה פעם בשירו של ביאליק בעיר ההרגה. זה מה שקרה. עכשיו תראו, אנחנו העברנו חוק יסוד בעל חשיבות מרכזית, זה נקרא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. לא היה פשוט להעביר את החוק הזה. ודרש מאבקים, אני ניווטתי את החוק, וניווטתי אותו לא מפלגה נגד מפלגה, אלא עבדנו כל המפלגות ביחד, כולל המפלגות הדתיות. ואז אנחנו בחוק יסוד כבוד האדם קבענו דבר מאוד בסיסי, ואני קורא לכם, כל אדם זכאי להגנה על חייו, על גופו ועל כבודו. משמעות כפולה. קודם כל, הוא זכאי לכך שהמדינה ורשויות המדינה יעניקו לו את ההגנה. ודבר שני, הוא זכאי גם בעצמו להגן על עצמו. היום השיטה הזו של התבחינים שוללת מהאנשים את היכולת להגן על עצמם. אבל בכל זאת אתה מציע שיהיה קריטריונים כלשהם. כן, אני מגיע לקריטריונים. בבקשה. הקריטריון אמרתי כרגע, ואמרתי אותו גם בוועדת הכנסת, שהם התלבטו שם עם ריבוי, אמרתם, חבר'ה, תפסיקו להתלבט. יש לך פה עניין בסיסי, זכותו של אדם להגן על חייו, אתה לא יכול להגן עליו. בוא נאמר, אתה לא יכול להגן עליו. הוא רוצה להגן על עצמו. אתה לא יכול לשלול ממנו, זה זכות יסוד. זה כתוב מפורשות בחוק יסוד, והיה לזה ויכוח בזמן הדיון. אל תחשבו שזה דבר פשוט. שר המשפטים דן מרידור, בהשפעת הצוות המשרדי שלו, קצת התנגד, לא חשוב, גברנו עליו. אני אומר דבר פשוט, מה שקיים היום מבחינת דרישות לאימון בירי, 50 כדור צריך להישאר. צריך להישאר. אנחנו לא נבוא ונגיד לאדם, קיבלת רישיון, מבלי שהוא הוכיח שיש לו מיומנות להתחמש בכלי ירי. עכשיו, אני מפעם לפעם הולך ועושה את ה-50 כדור האלה, כמובן. אני אומר לכם, זה רציני. הם נותנים קורס ממצה, גם בהגנה, גם איך לא שלא תהיינה תאונות, וגם 50 כדור בירי, אתה יוצא מיומן. כל אדם בעל יכולת פיזית רגילה מסוגל לראות טוב לאחר אימון אינטנסיבי מהסוג הזה, ועושים אותו פעם בשנתיים. מעבר לזה אני אומר... מתוך השעתיים שאתה נמצא במטווח, אתה מקדיש לירי עצמו, ליבשים, חצי שעה, ושעה וחצי על משפטיזציה של מצגות מהמשרד לביטחון לאומי. זה אומרים לך איך לשמור על הנשק, שלא יגנבו לך אותו, ואיך בכל אופן, שלא תהיינה תאונות, זה בסדר. תשמע, אני רואה אנשים יושבים, הם מקשיבים, הם בהחלט מעוניינים בכך, ולאחר מכן הירי של 50 כדור, אז אני אומר לך שהוא ברמה אפילו קצת יותר גבוהה ממה שמקובל בצה"ל. כן, כן. אז הירי של אדם, כל אדם בעל יכולת פיזית נורמלית, ושאינו מופרע בנפשו, אם הוא רוצה לקבל כלי ירייה, צריך להעניק לו כלי ירייה, בתנאי שהוא יהיה מיומן. את כל התבחינים האלה, ואני אומר לכם, אני מסכם, כל התבחינים האלה, דורטל, הם מיושנים, הם אבשים, הם מנותקים מהמציאות, וצריך להשליך אותם לפח אשפה. אמרתי את זה בוועדת הכנסת לביקורת המדינה, להשליך אותם וללכת על הדבר הפשוט ביותר, זכות אדם להגנה עצמית. תאמינו לי, אנחנו זקוקים לזה יותר מאשר בארצות הברית, ואין מקום בכלל להשוות לארצות הברית. פה ההשוואה בכלל. אז אתה בעצם אומר להסיר את כל הקריטריונים, להשאיר רק תנאי סף. אני אומר. רק תנאי סף. שני קריטריונים פשוטים. עבר פלילי. האדם הוא בריא. בריא בנפשו. בנפשו וגם בנפשו. הוא אומן בירי, הוא רוצה לשאת כלי ירייה. לתת לו את הרישיון. עכשיו אני רוצה להגיד לכם את האמת, אל תפחדו. אל תפחדו. לא 100% אנשים שיכולים לקבל רישיון ילכו לקבל רישיון. אני אומר לכם, מניסיון שלי, בארגון שאני ניהלתי אותו עד לפני שנה, היו 86 איש. 86 איש במטה שלנו. היחיד, 20 היו יכולים לקבל רישיון, היחיד שהחזיק אקדח היה אוריאל לין. מה לגבי ערבים? למה? כי אני מחזיק אקדח כבר 50 שנה ולא מוכן ללכת בן אדם. מה לגבי ערבים? מה לגבי ערבים? שאלה מורכבת. אני מציע לא להיכנס אליה כרגע. מה לגבי PTSD? פצועי מלחמה. לא, אני אומר כרגע, השאלה שלגבי ערבים היא שאלה מורכבת מאוד, מאוד רצינית. אני מציע, בואו נלך שלב שלב. בואו קודם כל נבסס את מה שאמרה מורין מקודם, את זכות ההגנה העצמית בישראל במובן האמיתי.
אני שוב מדגיש, המדינה לא יכולה להעניק לך את ההגנה הזו. כי מוריאל אמרה שהערבים הם יותר בסיכון, כי הסיכוי שלהם להיפגע זה פי 20. אבל היא צודקת. אז אולי קודם כל להתחיל בערבים. We're not talking about that. אנחנו לא מדברים בעולם הפשע שתוקף אותך. אנחנו מדברים כרגע במימוש זכות ההגנה העצמית, לא בעולם הפשע. עולם הפשע והמאבק בו זה נושא בפני עצמו. אבל גם הוא לא יש לנו זכות להגנה עצמית. אם תוקף אותי פרוטקשן. תראה, זה מישור לגמרי שונה. כשאתה רוצה להיאבק בעולם הפשע, זה נושא אחר, איך אתה צריך להיאבק בו. אתה לא מדבר פה על פושעים שלוקחים כלי ירייה והורגים את חבריהם פה במגזר הערבי לדאבוננו הרב, במגזר המיעוטים. אנחנו מדברים פה כרגע על זכות ההגנה העצמית. אני נמצא בסיכון שאם אני אעמוד בתחנת אוטובוס, תבוא מכונית של טרוריסט ותרצה לדרוס אותי ולהרוג אותי. אני נמצא בסיכון שאני יושב בבית קפה. אמנם האירועים היום, אני רוצה להגיד לכם, אם הם חושבים קצת על העבר, האירועים היום הם לא כל כך חמורים כמו שהיו פעם בעבר, אוטובוסים וריסוס של יריות בתי קפה וכו', אבל זה לא משנה. הסיכון קיים. המדינה לא יכולה להעניק להגנה, היא חייבת לתת לי את מה שכתוב פה בחוק היסוד, את זכותי להגן על עצמי, כי היא לא יכולה להגן עליי. תודה רבה לכם. ואני אומר לכם, מה שצריך כרגע זה לא להתעמק יותר מדי. איזה כלי ירייה, לא כלי ירייה, איזה סוג, איזה מה. כל אחד שיבחר לו את כלי הירייה שנוח לו. טוב. זהו. בשלב הזה אני רוצה לשאול שאלה את מורין, ואז אני אפתח את הדיון לדיון פתוח יותר עם שאלות גם מהווה. שאלה זה, האם בכלל הערבים צריכים את הרישיון כדי לקבל נשק, כדי שיהיה להם נגישות לנשק? לא. ומה עושים? הם לא צריכים אפילו, זה לא, כשאנחנו מדברים נשק, זה נחמד שאנחנו כאלה חמודים, ויושבים ומדברים אקדח, PCC, שזה בעצם עם קאט, אבל 9 מילימטר, ואולי מישהו יאשר לנו, כששם יש מגים, RPG, מטענים, בצד השני לא צריך... אין הגבלה של תחמושת גם. אין, נכון, מגבלה רק כלכלית, אם אתה מצליח או לא מצליח, ילדים בני 14 לוקחים נשקים. הסיבה שהעליתי את זה, זה פשוט מאוד, כי אנחנו רואים קשר מאוד הדוק בין ארגוני הפשיעה לטרור. בעצם, אחד הדברים שנאמרו כשהחלו הקיצוצים בתחילת הלחימה, היו קיצוצים רוחביים בכל המשרדים הממשלתיים. אחד מהמשרדים שבהם נעשה קיצוץ היה המשרד לשוויון חברתי, ששם היו שתי החלטות ממשלה, יש אילו גם של ביטחון פנים וגם של חברתי-כלכלי. בעצם, ואחד הקיצוצים שהוחלט עליהם זה קיצוץ בהחלטות הממשלה שאמורות לסייע לחברה הערבית מבחינה חברתית-כלכלית ומבחינת פשיעה. ואז זה היה 15% לפי דעתי רוחבי, יצא, כן? כן. רונן בר פשוט הוציא מכתב, כן. זה בסדר שאני פשוט אחזיק את זה? לחלוטין, כן. רונן בר פשוט תוציא מכתב ואמר והודיע למקבלי ההחלטות, אתם מקצצים עכשיו לחברה הערבית, מה שהולך לקרות זה שהם יפנו לטרור. זהו. ככה זה עובד בעצם. זה קצת מרגיש גם כמו סוג של... פרוטקשן. אתה אמרת, לא אני, אבל ככה מתנהל פרוטקשן. אני בעצם לא אומר לך מה הולך לקרות לך או שמי הולך לעשות לך, אני רק אומר לך שאם אתה לא מעביר את הכסף, אתה תקבל טרור. חבל על המדינה שלך. וחבל, יש מדינה יפה. אבל אנחנו מחייכים וזה מחריד בעיניי, שבן אדם שאחראי על ארגון שאמור לסכל את הטרור, בעצם אומר שהדרך היחידה שלנו להשקיט את הרוחות זה להעביר כסף, כשכמה חודשים לפני זה היה לנו גילינו את זה שהדיון על החמאס היה אותו דיון. בוא נעביר את הכסף ויהיה שקט ואף אחד לא יפגע בנו. אז מבחינתי הדיון בנשקים בחברה הערבית לא צריך בהכרח להתמקד בפשיעה, זה דיון מופרד, אלא יותר בטרור ובאיומים של הטרור שאמורים... נכון, בדיוק. זה גם... זה מה שנקרא, בואו נתחיל מהיהודים קודם כל. תמיר, אתה רוצה... כן.
ככה, עכשיו אני רוצה שאלות, נעמן, אני רוצה שתתייחס לגדוד שלנו, או לאוגדת 96 באופן כללי. אוקיי. אין בעיה, לא יצלמו. לא יצלמו. החייל שעכשיו ידבר על אוגדת 96, גם בלי שם, בלי כלום. מה אתה רוצה לשמוע? רק תעבירו לו את ה-DGI, את הקטנצ'ק הזה. לא, זה מעבירים לך. אני רוצה לשמוע את התפקיד של אוגדה 96, אפשר גם של הגדוד שלנו, ותדבר על הבעייתיות שבזה. בסדר, כרגע... גם בעניין יחסי ציבור יש לנו בעיה. כרגע אוגדה 96 היא אירוע לא ברור. שנייה, אל תצלם אותו. אירוע לא ברור, לדעתי עוד פעם, זה רק שימוש פנימי החומר הזה. אני הולך לדבר עכשיו הכי גלוי בעולם. הייתה תחרות בין הצבא למשטרה, אני מקים את המשמר הלאומי. בן גביר התקדם עם הכוח שלו שכבר מתחיל להתקיים, מקים עכשיו גדוד בירושלים של מג"ב, שהוא מתחרה איתנו על האנשים בעצם, על אותו כוח אדם. לדעתי הם לוקחים רמה מתחת, אני חושב שהם גם לוקחים שריונרים. אצלנו לוקחים מרמת חירניק 05, הנדסה, חילוץ ומעלה. בהתחלה יש לנו יכולת מודיעין מאוד גבוהה, התחלנו לעבוד פה בעצם לבנות תיק אגוד על כל מה שקורה בירושלים, במובלעות היהודיות, איפה יכול להיות חיכוך, איך אנחנו מטפלים בזה. האוגדה והפיקוד פשוט עצרו אותנו בצורה חריפה. אמרו לנו לא מתעסקים, ומאז העבירו את כל הנושא... מה זה לא מתעסקים? עצרו, אנחנו עבדנו מודיעינית, היינו מסיירים במזרח ירושלים, לקחתי את הקמן שטח שלי, העמדתי אותו על הגג, אמרתי לו, זה הכביש, זה התצפית, איך אני מגיע, איך אני מחלץ, איך אני מגן, אתה מתחיל לתכנן עכשיו. והוא אקס-מ"פ במילואים, הקמן שטח זה הוא איש רציני. עצרו אותנו, כלומר, האירוע הזה הוא כנראה מורכב פוליטית, המשטרה בסוף, בסיטואציה בעיר, כנראה, אני לא יודע, כי אין שום תיאום כרגע, כנראה אני אופעל תחת המשטרה, כי המשטרה פה היא בסוף הגורם המנהל. יש גם חטיבות פיקוד עורף, אבל הם בלג אחורה. המשטרה היא הגורם הנלחם כרגע בעיר, כנראה יופעל כרגע, בטוח לא אנחנו, אני לא יודע מה קורה ברמת האוגדה, ברמת החטיבה, הגדוד, אין שום תיאום אגמי בינינו לבין המשטרה, כלומר לא קורה. זה אומר שבאירוע אני אוכל להגיד אינני, אבל לא בטוח שאני אופעל, ובטוח שאני לא אופעל טוב, כי אין את המערך הבנוי. זה סוגיה אחת. מה הייעוד שלנו? קיבלנו איזשהו ייעוד לגבול המזרחי, שגם זה לא ברור, אחרי שדיברתי עם ראש זירת פיקוד מרכז, שהוא אומר שזה גם בסימן שאלה, וזה על כל האוגדה, אני לא מדבר עכשיו רק על גדוד ירושלים. השאלה האמיתית היא האם נקבל נשק הביתה, שזה הפיבוט מבחינתי, בהינתן ונהיה חמושים בבית, זה הסיפור האמיתי. אם לא, אני עוד גדוד בקשירות יותר נמוכה מגדוד באלכסנדרוני, בלי האכזריות, בלי הטילים, ואין לי יתרון אמיתי. אם אני נמצא עם הווסט והנשק בבית, אני יודע להגות את עצמי מהר, ואז השמיים זה הגבול. צריך אותי בירושלים, אני אלחם בירושלים. צריך אותי בגבול המזרחי, אלחם בגבול המזרחי. צריך אותי בכפר סבא, אני אגיע גם מהר לכפר סבא, כי אני יודע להגות מהר, בטח עם הנשק האישי. נשק מחלטי זה כבר סיפור, אבל הנשק האישי אני אדע. ואז השאלה, אני מכיר את הטענה שלך שזה רמת האלוף. האוגדה, ואני חושב גם הפיקוד מדברים על חקיקה. אני לא יודע למה. ככסתח? כרצון לתקוע? כמה? כי הרי לא צריך... אני מניח שעוזי יודע יותר ממני את כל ה... הנה, עוזי יכול להגיב עכשיו. שאלה, אבל אתם מוגדרים כהגמר או אנחנו מוגדרים כחטיבות בזק. זו הגדרה שהושאלה. חטיבות בזק בצבא זה רק הגדודים המעורבים. אין לזה הגדרה אמיתית. יש חטיבות בזק בצבא גרמניה, יש חטיבות בזק בצבא אמריקה. כן, לא, יש חטיבות, יש הגדרה כזאת. בצבא אין לה הגדרה מקצועית אמיתית. אתה מקבל קריאה, באיזה מהירות אתה יכול לצאת עם נשק? אין לנו נשק. אין לנו נשק. אין נשק? אין נשק, יש דיבורים על נשק. לא, רוצים שיהיה נשק, יש כנראה הרבה שרוצים... זה לא מובן שזה התפקיד שלהם. לא, התפקיד שלנו כיום... זה היה הרעיון, אבל לא... התפקיד השתנה, כלומר, התפקיד השתנה. התפקיד השתנה, בהתחלה הוקמנו כאגה. עשינו... למשל, הגמר פיקוד מרכז, הגמר, יש לו נשק בבית. פיקוד מרכז זה יותר קל, גם אנשים בגבול מקבלים נשק הביתה. אני בירושלים,
יש אוגדה מורכבת מגדוד תל אביב, גדוד ירושלים. כל הארץ, יש 25 גדודים באוגדה הזאת, פרוסים על כל הארץ. חשמונאים לא קשור אלינו. חשמונאים זה חיילים סדירים. הם סדיר? הם סדירים. לא, אני מדבר חטיבה 6. חטיבה 6, תראה, אני יודע שב-99 ברק חירם התעקש שיקבלו. אז נו, זה לא חקיקה. רגע, אז זה לא חקיקה. אם ברק חירם מתעקש ודברים קורים, זה מילואימניקים עם נשק אמיתי, יש נשק בימ"ח, לי אין נשק בימ"ח. שיקנו אותו, השאלה תהיה, איך המדינה תרצה לראות אותי? אם המדינה תרצה אותי בתור כוח באמת עם יכולת מהירה, רגע, אתם בכלל עוד לא... אנחנו לא מתוקננים, אנחנו הולכים להיות מוקמים עוד כמה חודשים אחרי אימון הקמה. יש גדוד אחד שעשה, גדוד או שתיים שעשו כבר אימון הקמה באוגדה, בכל האוגדה, המספרים הם קטנים. אבל גם הם לא קיבלו. הם לא קיבלו נשק. יש להם נשק בימ"ח? לא, אין להם נשק ולא בימ"ח. אין להם, יש להם נשק בתהליך ייצור אולי, או בקנייה או ממישהו אחר. האירוע הזה, לדעתי, הצבא משתמש בנו, באמת, כדי להרגיע את סד"כ המילואים. כאירוע יחסי ציבור. לא יחסי ציבור, אני לא מסכים איתך. הוא אירוע אמיתי, והמבחן יהיה אם יהיה נשק או לא יהיה נשק, ואם הימ"ח שלי, ספציפית, יהיה ביני לבין ים המלח או במערב ירושלים. אם אני ביני לבין ים המלח, אני נלחם דרך יריחו להגיע אליו. אם הוא במזרח ירושלים, אני יכול להילחם בקפריסין, במערב ירושלים. כלומר, אין לי גבולות, הוא יודע להגיע אליי בקלות. זה לדעתי שתי השאלות שיגדירו, בטח את הגדוד שלנו, אם הוא אירוע אמיתי או לא, בסיפור הזה. וזה הנושא של הזה. התייחסות כללית, לתת, תמיר, יש לי פה כמה דברים להגיב. עוד משהו קטן, שאלה של הדיוטות. למה ימ"ח ולא בבית? אתה לא תחזיק נפיצה בבית, מה זה נפיצה? מה זה? לא תחזיק רימון רסס 26 בבית. לא תחזיק פצצה של מטול בבית, לא תחזיק מג בבית. אתה צריך ימ"ח, חודרים פה על יכולות קצת יותר מתקדמות. כי אם אנחנו רגע רוצים ללמוד מההיסטוריה של מדינת ישראל, אז בעבר, בכל קיבוץ הייתה... בחדר נשק. שנייה, רגע, אבל לא יודעים עדיין. הייתה טוריה. טוריה? היו רימונים. לא הייתה טוריה? בסדר, אבל היו רימונים? לא. אני יודע שהיו רימונים מאנשים אחרים. בסליק, לא בחדר. בסליק. אוקיי. לא דיברתי איתך חוקית. היה סליק. והמשטרה לא טיפלה בסליק. שאמרתי שאצלנו בגיל 13, אז גם מי שהיה... אוקיי, אז אני מדבר איתך על מה שהיה, לא על מה שהיה באופן חוקי. אצלנו היה החוק זה מה שנאכף ולא מה שכתוב על ספר. יש פערים בין השניים. תמיד יש פערים. יש פערים גדולים בין... ולכן, אבל אני אומר כמשפטן, החוק זה מה שנאכף, לא מה שכתוב. הבנתי. אבל איך קובעים מה לאכוף? מה הסלקטיביות? מי קובע את הסלקטיביות? לא ככה. מי קובע את זה? שאלה מה... Who's deciding? היועמ"שית. בדיוק. נעמן, אבל תיגע בשלב הבא שאתה רוצה לגעת. אוקיי, ככה, יש לי כמה דברים שאני רוצה קצת, אני חושב שאנחנו לא כך הגדרנו את המטרה. יש מטרה אחת של אישה או לכל אדם יהיה אקדח עליו. זאת מטרה אחת. כל אדם. כל אדם מתאים. כל אדם שהוא קשיר. אוקיי, בוא, תן לי שנייה לדבר, אחרי זה תעירו עליי. אני חושב שצריך להגדיר את המטרה ולהרחיב את זה פה מבחינה מערכתית. ואז שאלה, מה איום הייחוס? אנחנו מדברים פה על מחבל בבית קפה בתל אביב, או שאנחנו מדברים על מעגל פתוח בכוכב יאיר. כלומר, זה שתי סיטואציות שונות. אני חושב שלעולם, גם אם נצליח להסדיר פה את הכל, וגם אם יהיה פה אמריקה, לערבים בגלל התרבות שלהם יהיה יותר נשק. כלומר, הערבי הוא לא גבר אם אין לו נשק, ויהיה להם יותר נשק. היתרון היחסי שלנו הוא בארגון ובאימון. כלומר, זה שריונר יש אקדח, אין לי שום הבטחה, ואני לא מסכים שאימון פעם בשנתיים, שרובו בטיחות, ואז יורים 50 כדורה כדי לעבור את הזה הוא אימון. גם מתאמן אולימפי, מתאמן צריך להגיע ל10,000 פעולות, כדי בכלל להכשיר את המוח שלו, להתחיל זה. ואני פעם שירתי בכל מיני מקומות, ידעתי לראות באקדח, היום אני לא באותה רמה. מותר לי לשאול אותך שאלה לא להפריע לך? תשאל. תודה רבה. תגיד לי, אדם שהוא לא באותם כישורים ברמה שאתה אמרת עכשיו, הוא לא באותה רמה. והוא הולך ברחוב, ולפתע תוקף אותו טרוריסט עם אקדח. אתה לא חושב שיש לו זכות לדבר לזה? עדיף שיהיה לו אקדח, אבל לא בטוח שידע להפעיל אותו. עדיף שלא יהיה לו? עדיף שיהיה לו. לא, הוא איתך.
כמו שאמרת, מי שכשיר ורוצה, לא כולם רוצים. עכשיו, אני חושב שיש פה תהליך שהוא גם יותר גדול, שלאט לאט במדינה שוללים מאיתנו את הזכויות של האזרח הפשוט. זה קורה בהרבה דיסציפלינות, זה לא קורה רק בנשקים, זה קורה בנושא של הכסף המזומן. וזה גם שלילה עצמית. זאת אומרת, אני מזהה הרבה מאוד אנשים שאומרים, אני לא רוצה גם להסתבך, לא רוצה להיות במצב של ספק. כן, ואני יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך שדיברתי ברח לי השם, דיברתי להגיש הצעת חוק שבוגר סיירת גולני וצפונה יקנה בכסף שלו, יבטח כספת, דיברתי עם רן ברץ, נכון? הצעת חוק, בוגר סיירת גולני שהוא כנראה הוא יותר מוכשר מהבן אדם הפשוט בהפעלת ה-M16 הזה, יקנה אותם כמו שהוא קונה אקדח. ואז הוא אמר לי, יש רעיון יותר טוב מה שעוזי אמר, שהחייל מהמילואים יחזור עם האקדח, ומי יתנגד? מי יתנגד? ימ"שית. לא. על כל רוב M16 יש לך סמל של ממשלת ארצות הברית. זה נקרא חוק לי. האמריקאים לא הסכימו שהמילואים... יש לך מספיק נשק ארוך ישראלי. עכשיו, בתחילת המלחמה, לא לבית. האמריקאים... רק סיירות ומעלה. לא. לא, היום יש כבר בעיה שאומרים ניתן לכם נשק הביתה, אבל תיקחו M16 ארוך רגיל, ואז אתה... לא, אז אני אומר, האירוע הזה, אני מסכים פה עם הנושא של ההגנה העצמית, אבל הסיפור מתחיל מחירויות האזרח, ואם אני לוקח אותך אחורה, הסיפור מתחיל מהפמיניזם הקיצוני. אני אמרתי פה. בין השורות. הפמיניזם הקיצוני, שכל גבר פה הוא מוגדר, הילד שלי... הוא פוטנציה. לא, הילד שלי בן 3 הוא אנס, כי זאת גבריות רגילה, עד שלא יוכח אחרת. אי אפשר להוכיח אחרת. והילד שלי בבית ספר... לא, אין לי שום בעיה, אבל אני אמרתי, כשדיברנו על חסמים, דיברתי על המאבק על התודעה. המאבק על התודעה הוא רחב, הוא מכמה כיוונים. בגלל שאנחנו מתמקדים בנשק, כמובן נתתי את הדוגמאות הרלוונטיות. ברור לי שיש כוחות שמנסים לעשות דברים גם במישורים אחרים. אין פה, זה לא חלק מה... אין פה ויכוח על הנושא הזה. אני רק אומרת שבפועל אין שום בעיה לקחת את הנתונים הקיימים. גבריות רעילה, כשאם אתה תיכנס לדיון הזה מולן, זה דיון שאתה לא תנצח בו, מהסיבה שהוא מומצא, הוא מונפץ על רעיונות עוד יותר מונפצים, בדיוק כמו שהיהודי, הפוסט-ציונות והיהודי הלבן הכובש, זה רעיונות מומצאים שהמציאו פה באקדמיה הישראלית, והצאנו את זה לארצות הברית, ועכשיו זה חוזר אלינו. שנייה, אתה לא תנצח את הפמיניזם הרדיקלי בדיונים על מושגים שהם המציאו, כמו ש... לא, אתה תצטרך לעשות את זה כי הם יובילו אותך למגרש למאבק על התודעה. אתה צריך לדבר על נתונים ועל עובדות, ואם אנחנו לא נשאר כל הזמן בנתונים ובעובדות, אנחנו נשחק לידיים שלהם ואנחנו ניפול חזק כמו שאנחנו עושים כל פעם מחדש. אז הרשי לי לחלוק עלייך. אני טוען שאפשר להמשיג את הכל מחדש. כן, כמו שהמשיגו לך שומרי סף עכשיו. לא שומרי סף, כי שומרי סף הם המשיגו. את לא בהמשגה. רגע, שנייה. אנחנו צריכים להמשיג מחדש את התפקיד הלאומי. אנחנו צריכים להמשיג מחדש את התפקיד הפרטי. אנחנו צריכים להמשיג מחדש מילה שקשה להגיד אותה היום בציבוריות, התפקיד הגברי. אנחנו צריכים להמשיג אותו מחדש בצורה שאנחנו נגדיר אותה. לא מעניין אותי שאתה גבר, אני רוצה נשק. אני אפילו לא מעניין אותי כרגע זה שאתה גבר ואני אישה. אין לי בעיה שתקבלי נשק. אני מגיע לגלוק, אותו גלוק, אני רוצה את הגלוק של אוריאל. אני לא חולק עלייך. איזה... תקחי גלוק, תקחי מה שאת רוצה, לא חולק עלייך. אני טוען... רגע, אתם מסכימים על הכל. מכשול בפני נשק זה כי יש התייחסות לנשק כמשהו שהוא של גברים באופן כללי, אז זה גם מכשול בפנייך להשיג נשק, וזה גם מכשול בפני לגברים להשיג נשק, כי גברים, בגלל שהוא עניין גברי, הוא רעיל. זה אפילו יותר מזה, כי צדקתי בניתוח, רגע, מוריאל, אבל זה הניתוח שלו. אין פה מכשול, יש פה בחירה אישית. כשאני בא ואני עושה את זה, ואני הולך לראות את ה-50 כדור שלי, ואני מסתכל מסביבי, מי הציבור שמגיע גם כן לחדש את הרישוי, מרבית המשתתפים, כמעט 90%, זה גברים. לא משום שרק גברים מקבלים,
אלא משום שהגברים תרבותית. מוכנים, ונשים לא כל כך רוצות, זה הכל. רגע שנייה, אני רק אוסיף. כי כשאני מציעה לאותם ארגונים רדיקליים את הפתרון של אם אישה חיה תחת אלימות, בואו ניתן לה אקדח, בואו, הן לא מוכנות לקבל את זה. הן יציעו לה מקלט, והן יציעו לה גג, כלב תקיפה, שאלוהים יודע מאיפה הם הביאו את הרעיון הזה. באמת, כאילו, אפילו... קודם כל הם יציעו לה להירצח. כן, באמת, באמת, הארגונים שמציעו לה לא יהיו מוכנות, כי המלחמה היא בעצם בנשק... בוא נתחיל מזה שאנשים שרוצות יקבלו. אני מסכים, אבל אתם... נכון, בדיוק. אם נתחיל לעסוק עכשיו בהמשגה... רגע, בוא רגע נחזור לנעמן, שיסיים את הדברים. לא, אני חושב שסיימתי את הדברים, רק אני אומר, יש את הפרקטיקה ויש את האימון ויש את ההצטיידות, ואין לי שום בעיה שהנה, אשתי רוצה ולא נותנים לה, היא עכשיו מתנדבת משטרה. לא נותנים לה? כי היא לא... אני תושבת ירושלים וזה עיר נטולת ערבים. היא לא נותנים לה על פי התבחינים היום. אני אומר לך שוב, שורש הרע זה התבחינים. התבחינים האלה לא נותנים תשובה הולמת. אוריה, לא רק, כי אני עונה על כל התבחינים ואני... ואת לא מקבלת? אני קיבלתי תשובה שלי. מה? לא, אחי כך. אני כן רוצה להגיד משהו קטן לגבי העניינים של המשגה, כשאני חושבת שכולנו היינו באותו דיון שאמרו שלנשים אין אינסטינקט לשלוף, ואמרה את זה אישה. רק הבנות. אמרה את זה אישה. אנחנו היינו. כשהצגה איזשהו צד אחר, אני רוצה רק להגיד, אנחנו הגענו... ברייקינג ניוז, אנחנו פשוט עם אריאל קלנר, חבר הכנסת אריאל קלנר, שסוף סוף יכול לעלות בתוך הדיון התקציב. אנחנו באמצע הצבעות על התקציב. אריאל, אתה שומע אותנו? כן, אני שומע. אתה שומע אותי? מעולה. כן. כן, שומעים מצוין. קודם כל, תודה רבה שהצלחת להצטרף אלינו, אנחנו יודעים כמה זה מאתגר היום. אני ממש פה מתכוון לא להתבלבל בהצבעה על התקציב, ואז נגד יש פה מלא דברים הרבה... אבל... אוקיי, אריאל, סליחה, התנתקנו לרגע? אז אני פה באמת אוקיי, אנחנו איתך, לא לגעת. שלום נוגה, שלום לכולם. אני, קודם כל, אני רציתי מאוד להיות איתכם, לצערי אנחנו פה באמצע ההצבעות על תקציב, אני פה באמצע המליאה, אני מקווה שלא לפספס את ההצבעה. עכשיו עברנו להצבעות שמיות, אז אני מצליח לגנוב כמה דקות. ככה או אחרת אני רוצה להגיד, קודם כל יישר כוח לכם על הדבר הזה, למרכז יכין בכלל, על ההובלה של העניין הזה, לנוגה בפרט, כל מי שעוסק בתחום הזה. אנחנו ערב חג הפסח, וחירות זה דבר שנקנה בעמל, וצריך לשמור על החירות. ואחד הדברים שאנחנו לומדים ולמדנו באסון הנורא של ה7 באוקטובר, זה עד כמה החירות, חשוב לשמור על החירות ולתת לנו את החירות לאזרחים, לתת לאזרחים בעצם לשמור על החירות שלהם, ובאמצעות הקלה, נקרא לזה ככה. ומה זה הקלה? התפיסה שלי היא זה שכל אדם, וזאת גם מהות הצעת החוק שאותה אני מגיש, יחד עם אלמוג כהן, כל אדם בעצם, וכל אזרח, יש לו את הזכות לשאת נשק להגנה עצמית עליו ועל משפחתו, אלא אם מדובר באמת במקרה בעייתי, אם זה מבחינה פלילית או פסיכיאטרית או משהו באמת יוצא דופן. ואני כמי שאמר, יכולנו, ממש בימים הראשונים אחרי 7 באוקטובר, שינינו את התקנות, את התבחינים, כדי שיהיה קל יותר להוציא רישיונות לנשק. וראינו את ההבדל, והפער המהותי שהיה בינינו לבין הפקידות היה בהנחת היסוד. מבחינתנו, מבחינת חבריי, היה הדבר הכי הדיפולט צריך להיות שכל אחד יכול לקבל נשק, כמו שאמרתי, אלא אם יכול להוציא רישיון לנשק, אלא אם יש לו בעיה מאוד מאוד מיוחדת, כמו שתיארתי קודם. לעומת הפקידות, אצלה זה אסור, מבחינתה אסור לכל אחד לשאת נשק, אלא אם תוכיח שיש נסיבות מאוד מאוד מיוחדות, שבגללם ובזכותן הוא צריך לקבל נשק. וזה דבר, והפער הזה, וזה יש לנו 12 שעות לדיונים, מ-11 בבוקר, אז זה היה עד 11 או 12 בלילה, וסיימנו את ההצבעות,
והיינו צריכים להיאבק על כל סעיף וסעיף. אז שינינו את התבחינים והקלנו, אבל זה לא מספיק. ואני חושב, ויש הרבה דברים נוספים שאפשר לעשות ולהקל, ולכן מגיעה הצעת החוק הזאת, שהיא מגיעה בשיתוף מרכז יכין, שהיא מגיעה אחרי באמת עבודה משותפת, והמטרה שלה היא להביא בשורה לאזרחי ישראל, בשורה של חירות, שבה אנחנו מאמינים. זהו, רציתי להגיד לכם יישר כוח לכולם, ולשמוע אם אני אספיק עוד להתייחס, אז בכלל יהיה נהדר. מישהו רוצה לשאול שאלה? קודם כל תציג את הצעת חוק, ואז. אוריאל שאל פה בחדר שנייה לפני שיצא, זה מבטל את התבחינים. כן, אחד מהדברים העיקריים... בואי תציג את זה מלכתחילה, בלי שאלות, כאילו תציגי. ממש על רגל אחת, אנחנו נבהיר שהדבר הראשון שההצעה עושה זה בדיוק מה שאריאל אמר, זאת אומרת, היא משנה באופן מובהק את המערכת ממחשבה שצריך להתיר למחשבה שאתה צריך סיבה טובה למנוע. יש עכשיו בחוק איסור על השר, או בגרסה של אריאל, יש איסור על השר למנוע רישיון ממי שמעוניין בכך. מעבר לכך, מחקנו את התבחינים בכל מקום, גם בחוק וגם בתקנות, אין יותר תבחינים, אנחנו לא ממשיכים לבקש רשות מהמדינה כדי להגן על עצמנו, לא ברמה הפרטית וגם לא ברמה המקומית. זאת אומרת, הרעיון הזה של הצורך במפעל ראוי והתערבות של הצבא באפשרות של יישובים להגן על עצמם, אנחנו מצמצמים את זה. הצבא, התפקיד שלו זה לעזור לאזרחים להגן על עצמם, לא לעשות את זה עבורם. זה, אני חושבת, אלה שני המרכיבים החשובים ביותר בחוק. כל היתר זה פשוט הפרטים, כי כמות הרגולציה שהיה צריך למחוק כדי להגיע לשם הייתה אדירה. אני רוצה לומר, ברשותכם ככה, יש כמובן, אתם אנשים שמבינים את הערך הזה של החירות, אבל צריך תמיד להתמודד מול הטיעונים. ויש את הטיעון הזה של מה יקרה, כמה נשקים יהיו, וכל אחד יוכל להשיג נשק. אז אחד הטיעונים החשובים שכמובן צריך לעמוד עליהם זה לרעים גם ככה יש נשק. הם יודעים להשיג את הנשק הזה, הם לא שואלים אף אחד, הם מגיעים אליו בכל הדרכים האפשריות, וזה ממש לא, אנחנו לא מצליחים לעצור אותם. נגד. אז אני פה אומר לכם, הנה הייתי צריך גם להצביע, לתחת ההסתייגויות של האופוזיציה. ככה או אחרת אני אומר לכם שלרעים יש נשק. מי שצריך נשק זה הטובים, האנשים הנורמטיביים, האזרחים שבלי שהם יקבלו אישור, בלי שהם יקבלו את הרישיון, בלי שהם יקבלו, בלי שלפי החוק פשוט לא יהיה להם. ואת הדבר הזה כמובן צריך להפסיק, כי אין שום סיבה שלרעים יהיה נשק ולטובים לא יהיה נשק, כי כשלטובים אין נשק הם נשחטים. ואת המציאות הזאת אנחנו לא רוצים לראות. המציאות גם בשנה האחרונה של ההקלה בתבחינים לא הראתה שום עלייה ברמת האלימות בישראל כתוצאה מאותם נשקים. אנחנו רואים שהדברים האלה לא משנים, כל אותם הזהרות של כל אותם ארגונים שרוצים שהמדינה תשלוט בהכל, לא התבררו כנכונים כל נבואות הזעם, ואפשר להמשיך לשלב הבא וללכת לכיוון לרפורמה מעמיקה בנושא של נשקים, בעצם לאפשר לאזרחי ישראל להתחמש ולהגן על עצמם. אזרחים אחראים יודעים מה לעשות עם הנשק הזה, כל אחד שמשרת במילואים יודע מה לעשות עם הנשק, כל אחד שמשרת פה בצה"ל יודע לעשות עם הנשק, וגם אזרחי ישראל ידעו מה לעשות עם זה. תודה. תודה רבה אריאל. אז תודה רבה, בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה לכם שוב, למרכז יכין, לנוגה, לכולם. ותמיר גם שם? כן. תמיר, זהו, יש לנו בעיה, אני מזיזה את הראש. תמיר שם, זהו, עכשיו אני רואה, לא זיהיתי, אתה נראה לי מרחוק, אז תמיר, תודה רבה לך גם כן על כל פועלך בנושא הזה, ובאמת נושא מאוד מאוד חשוב. היית איתנו אז בוועדה, באמת, באותם 12 שעות שדיונים יגיעים, ואתה ראית במו עיניך את אותו הבדל בין הגישות של הפקידות לגישות שלנו, שאני וחבריי. אז טוב, תודה רבה לכם, וחג פסח שמח גם כן אפשר כבר לאחל. אמן. פסח קשה ושמח. להתראות. אנחנו מסיימים עוד 5 דקות. בזמנים, זה חדש. ככה. הרעיון הוא שלקחנו, חבל שאוריאל לא בחדר, כשהתחלנו גם לעבוד על הפאנל הזה, אז
עסקנו בזה ארוכות, הזכות להגנה עצמית. ואותה אנחנו הגענו בצורה מפורשת, כי מה שלמדנו בין היתר מהחוויה של אוריאל, זה שאם אנחנו מתכוונים למשהו, הוא צריך להיות כתוב ככה בחוק. כי כל דבר שאנחנו כותבים עקום, ישר, לא זכות להגנה עצמית, אלא... אנחנו כתבנו את הזכות להגנה עצמית באמצעות נשיאת כלי ירי. זאת אומרת, שלא תגידו לי שנשק זה כלב תקיפה, ושלא תגידו לי שהגנה עצמית זה לא על ידי הפעלה. לא, אנחנו רוצים להיות מאוד ברורים לגבי מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו זה, כי הבנו את התרגיל. אתם אומרים לנו שזה מובן, אבל זה ממש לא. אז זה הדבר הראשון. מעבר לזה, האמירה שלנו היא מאמצת כבר באמת את השיח שגם מורין וגם אריאל דיברו עליו. אנחנו לא מדברים על מה שמתירה לנו הממשלה לעשות, אנחנו הופכים את הכיוון ואנחנו אומרים לממשלה אסור להגביל. אנחנו אימצנו את הרעיון של אוריאל, באמת מבאס אותי שהוא לא כאן, אימצנו את הרעיון של אוריאל עד הסוף, אנחנו עכשיו, אנחנו מגבילים את מי שצריך להגביל אותו, שזה לא האזרחים, זה הממשלה. הממשלה לא יכולה להגביל. הפקידים של משרד הביטחון לאומי לא יכולים יותר להגיד לנו שהם לא מוכנים שיהיה יותר מ-X כלי נשק. כי הזכות היא... כן, אוריאל, אנחנו מציגים את החוק, וממש היה חשוב לי שתבין כמה ממה שסיפרת לי נכנס אליו. אז א', אנחנו פרטנו את זה לפרטים. יש זכות להגנה עצמית באמצעות נשיאת כלי ירייה, אפילו לא נשק, כדי שלא יהיה אי הבנות. ואנחנו אימצנו את שיח הזכויות עד הסוף, במקום להגיד שלבן אדם מותר משהו, אנחנו אומרים שלממשלה אסור להפריע לו לעשות את זה. אנחנו מאמצים את הגישה שאומרת שאנשים הם אזרחים חופשיים וסוכנים של עצמם, ואנחנו אומרים, הממשלה לא יכולה להפריע לזה. וממשיכים משם, אנחנו לא רק עצרנו שם, אנחנו אומרים שלאזרחים יש את הזכות ולמעשה גם את החובה לסייע בהגנה על המולדת. הריכוזיות של הגישה שלנו לביטחון לאומי היום, שאומרת שהגנה זה משהו שאנחנו מקבלים מבחוץ, זה מה שאנחנו מנסים לשבור גם בשפה שאנחנו משתמשים בה, וגם שוב בהנחיות. אנחנו אוסרים על הממשלה, לא יגביל שום אדם או בעל סמכות, את זכותו של כל אזרח בישראל לסייע בהגנה על המולדת ועל אזרחי המדינה מפני איום מיידי לפגיעה בחייהם, בגופם או בקניינם, כולל באמצעות נשיאת נשק וכלי ירייה. זאת אומרת, אנחנו קובעים בצורה מאוד ברורה שיש לי את הזכות להיכנס לתוך העוטף ולהציל את הילדים שלי, ואתה לא יכול לעצור אותי. שיש לי את הזכות להתאגד בתור ראש העיר ולקנות נשק ולוודא שהתושבים שלי, כמו שעוזי שאל את שרון בצדק, יכולים בלי רשות מצה"ל להגן על היישוב שלהם, על הילדים שלהם. הם יכולים, אנחנו מחזירים, ממש כתבתי את זה קודם, תמיר אמר קודם שיש לנו בעיה של שלילה עצמית, אנחנו לא לוקחים אחריות בעצם, כי אנחנו מפחדים שמישהו, להסתבך עם מישהו. אז החוק שלנו כתוב ככה שאי אפשר לסבך אתכם. הוא כתוב ככה שאם אני רוצה להגן על עצמי, אף אחד לא יכול לגעת בי. ואם אני במסגרת הגנה עצמית יריתי במחבל נוח'בה, אי אפשר לחקור את זה ואי אפשר להעמיד אותי לדין. בגלל שהחובה שלי, שנייה, אני אסיים את זה, זה לא נשאר עוד רגע, בגלל שהחובה שלי להגנה עצמית, ואנחנו מתייחסים על זה כעל חובה אזרחית, חשובה יותר מנקודות ההגבלה שמנסים להשית עלינו. דבר אחד אחרון מאוד חשוב, יש בחוק שלנו כמה הגבלות. כדי לשאת נשק ברישיון אתה צריך להיות דובר עברית, בן 18, ששירת את המדינה, ואתה צריך להצהיר אמונים למדינה שאתה מגן עליה. הזכות שלך להגנה עצמית היא נגזרת של השייכות שלך לקולקטיב הישראלי יהודי. אם אתה מקבל שארץ ישראל היא הארץ המובטחת לעם ישראל, והמדינה שאתה מגן עליה היא זה, אתה יכול לקבל נשק. אם לא,
אז אנחנו כבר באירוע אחר, וזה מחוץ למרחב הזכויות כמו שאנחנו מבינים אותו. זהו, זה החוק בגדול, זה והרבה מאוד מחקנו סעיפים, בלי הכרה, מחקנו חלקים שלמים של התקנות, פשוט כי הוא היה מיותר לגמרי שימשיכו לעשות כזה רגולציה. זהו, כן, אוריאל. אני הייתי רק מוסיף. אני הייתי מוסיף שזכות ההגנה העצמית היא זכות יסוד. בנשק. לא רגע אחד. בוא, קודם כל אני מדבר על זכות ההגנה העצמית. עכשיו, לא תיתכן אפשרות להגנה עצמית בלי נשק. זה בדברי אנחנו ההסבר. לא אנשי דמיון. הגנה עצמית משמעותו שאם מישהו תוקף אותי עם סכין או עם אקדח, אני יכול להגן על עצמי. הזכות שלי לשאת כלי ירייה היא חלק לא נפרד מזכותי להגנה עצמית. זו זכות יסוד, היא כתובה מפורשות בחוק יסוד בישראל. משום כך, אם אתה רוצה להגביל אותה, יש קריטריונים. לתכלית ראויה, במידה שאינה עולה על הנדרש, ובאופן ההולם את ערכיה של ישראל. אלה הקריטריונים על פיהם מותר להגביל זכות יסוד, ואין בלתם. משום כך אנחנו צריכים להדגיש, חזור והדגש. You are not giving me any, אתה לא עושה לי טובות שאתה נותן לי רישיון. אתה חייב לתת לי רישיון. אם יש לך סיבות למה לא לתת לי רישיון, אתה צריך להצדיק אותם על פי מה שכתוב מפורשות, חברותיי וחבריי, בחוק היסוד עצמו. וזה התקבל בפסיקה ובשורה של פסיקות, וזה צריך להיות נטוע גם בנושא הזה. טוב, מישהו שאלה אחרונה אפשר? אם לא, אז ארוחת צהריים, סתם שתדעו מה הטרייד אוף. לא, ארוחת צהריים תהיה בעוד 5 דקות, גם אם אנחנו עכשיו וזה, אם יש לו... שאלה, זה נשמע כמו שהחוק כתוב. רגע, שנייה, רגע. שאלה, זה נשמע שכמו שהחוק כתוב, עם ה... כן, נשמע לפי ההצהרה שאדם חייב לתת כדי... Take 4. ההצהרה שאדם צריך לתת, שהיא כן תנאי לקבלת נשק. הצהרת האמונים. כן, בעצם הופכת את הזכות להגנה עצמית רק לזכות הגנה עצמית קולקטיבית של העם. לא. זה מין תנאי סף שבא ואומר, יש לך זכות להגנה עצמית, אבל אם אתה אויב של הקולקטיב, אז אין לך זכות להגנה עצמית, כי אנחנו פוחדים שאתה תפגע בקולקטיב. בדיוק. לא בדקתי את זה מראש. אז הניסוח צריך להיות באופן כזה שאני לא נגד. לא, אבל אז... דרוזי לדוגמה יכול להגיד, אני לא מאמין במדינת לאום יהודית, אבל אני גם לא מתנגד לה בכלל, אני שותף שלה. לא, אני אחדד. הזכות שלך להגנה עצמית נובעת מקיומה של המדינה שמייצרת בכלל זכויות. המדינה שמייצרת זכויות היא המדינה... המדינה מייצרת זכויות? זכויות ניתנות לנו מאלוהים. כן? לא, שנייה. לא מהמדינה. חירויות, בוא, אתה רוצה לפתוח שיח את זכויות, אין בעיה. חירויות, אתה מקבל מאלוהים. זכות, כמו משהו שאתה יכול לדרוש ממישהו אחר, זה רק כשקיימת מדינה. לא דורש לאף אחד. אבל מה אני דורש? רק שלא יפריעו לי. שנייה רגע. מדינת ישראל, כקונסטרוקציה מדינית, מאפשרת לך להגיד מגיע לי. עצם קיומה זה מה שמאפשר לך להגיד מגיע לי. לא, זה להתעלל במושג. למה? יש לך חירות להגנה עצמית, לא זכות להגנה עצמית. זה טיעון למגיע לי נשק, תנו לי אותו חינם. לא. זה לא מה שאני מבקר. לא, אנחנו דורשים שלא יפריעו לנו, את מתעללת במושג. אני אומרת משהו אחר. כשאני כותבת חוק של מדינת ישראל, אני מחקקת זה, אני מגדירה איזשהו... אני מגדירה את הכללים של ההתנהלות בקהילה שהיא מדינת ישראל. זה הכללים להתנהלות. עכשיו, האנשים שלא מקבלים את הכללים של מדינת ישראל, יש להם נשק בכל מקרה. הם לא צריכים אותי. האנשים שרוצים לקבל על עצמם את הכללים להתנהלות במדינת ישראל, שרוצים לשמר את הקולקטיב, כן צריכים. ולאלה אני אומרת, מי שנושא נשק במדינת ישראל, וכן, יש קשר
בין השייכות שלך לקולקטיב הישראלי היהודי והנשיאי הנשק. אני מתייחסת לזה כאילו יש לך, זה התיקון השני לחוקה האמריקאית, מדבר על זכויות אזרח. זה הרעיון. אתה רוצה לטעון שלפני היות המדינה אתה יכול לעשות מה שבא לך, אני לא אתווכח עם זה. אני מסכימה לגמרי. לא, זכויות טבעיות, והזכויות הטבעיות הן לא ניתנות לנו מהמדינה, הן לא זכויות אזרח, הן זכויות אדם. אני מסכימה לגמרי. והזכות להגנה עצמית היא זכות אדם. אבל אנחנו מעוניינים לשלול את זכות האדם שהעניק לו אלוהים לאותו אחד שרוצה לפגוע בקולקטיב היהודי. נכון, לא לגמרי. אנחנו בתוך... אז זה משהו ששונה ממה שאמרת עכשיו. אני מקבלת, ואני אאמץ את הזה, ואני אנסה להגדיר את זה מחדש, נדבר אני ואת לא, אבל אני אגדיר את זה לעגן את זה מאוד ברורה. בפילוסופיה הפוליטית. הכוח של המדינה... מה? לא, אבל אנחנו מדברים עכשיו על הקונסטרוקציה המשפטית שקודמת לחוקים. הכוח של המדינה מאפשר לי לשלול ממך דברים. יש פה אנשים מעצם קיומה של מדינה, אני יכולה להפריע לך לעשות דברים. נוגה. ואחד מהדברים שאני אומרת, עוד משפט אחרון, זה שאם אתה מתנגד לקיומה של המדינה, אני אפריע לך עם הכוח שיש לי במדינה, להשתמש בזכות הטבעית שלך ל-pursuit of killing me. אני לא חושבת שיש למישהו זכות להרוג יהודים. ולכן בכל מקום שאני יכולה, אני מפריעה לו להתנהג כאילו יש. יש כאן אנשים שדואגים לרווחה הקולינרית שלכם יותר מאשר אתם, אז ברכותיי, ארוחת צהריים עכשיו, תודה רבה לכולם. בברכה, ביי. דרופ מייק. נוגה. בום. כן, ברור. זה היה המטרה, אוריאל היה אמור להיות פה. לא, אריאל. לא, אריאל ואוריאל היו אמורים להיות ביחד בחדר אחד. לא, הדבר היחיד שלי... שנייה.